מי באמת מנהל את מדינת ישראל לדעתך, מניסיונך? מי שמנהל זה לא הממשלה. זה אולי המשפט שיכול ככה להכניס את הכל בפנים. כלומר, כלפי חוץ, הממשלה קובעת מדיניות. אבל אני יכול לתת שתי דוגמאות, אחת שאני גדלתי בה, שזה מערכת הביטחון, והשנייה המערכת המשפטית שאני פחות מכיר, אבל נחשפתי אליה מאוד בשנים האחרונות, במיוחד בשנה האחרונה. אז המערכת הביטחונית היא למעשה זו שיוצקת וקובעת את כל המדיניות שקשורה לתפיסת הביטחון בישראל. עכשיו יבואו וישאלו, אתה אומר את זה, הרבה אמרו לי, אתה אומר את זה בגלל ביבי ובגלל זה, זה ממש ממש לא בא מהכיוון הזה. אני אחד שנלחם במערכת הזאת עוד מבפנים, לאורך לא מעט שנים. ואני מדי פעם מוזמן לתת הרצאות לכל מיני גמלאים למיניהם, או בכלל. יצא לי כמה פעמים גם צבא, סדיר, קבע. אני מספר שאני דור המעבר. אני נכנסתי לצבא אחד, יצאתי לצבא הפוך 180 מעלות. הדור המעבר, אני חוויתי את כל השינוי. ואני היום הרבה להשתמש בביטוי דור המדבר. לכל הבכירים של מערכת הביטחון, רמטכ"לים, אלופים לשעבר, כאלה שגם מתראיינים יותר בערוצים שמזוהים עם השמאל, ויש להם דעות כאלה, וחלקם אפילו עומדים היום בראשי מפלגות שרצות ורוצות גם לשלוט. עכשיו, למה זה דור המדבר? דור המדבר הוא ביטוי הרי מהתורה, והוא קשור לאירוע של חטא המרגלים. אלו שנכנסו לארץ, תארו ונבהלו ממה שהם ראו. ואז יצאו 10 מתוך 12, וגרמו לעם לפחד, ולמעשה כל הכניסה לארץ התעכבה ב-38 שנה. זה הסיפור של דור המדבר, עד שכל הדור הזה מת. אז זה הדור הזה. הדור הזה התחיל בתחילת שנות ה-90. הראשון היה רמטכ"ל אהוד ברק. הוא למעשה, אפשר להגיד, מייסד הדור. עכשיו, לא בגלל שהייתה כוונה לצקת ולבנות כזה דבר. זה פשוט הלך והתגלגל. מה המאפיינים של דור המדבר? בדיוק, דור המדבר העכשווי, בדיוק אותו דבר כמו התורה. בגלל זה הדבקתי להם את השם הזה. הם לא רוצים להילחם עם האויב שלנו פנים אל פנים. ולכן, מתחילת שנות ה-90, ועד היום, עד הרצי, או עד 7 באוקטובר, דור המדבר הזה הכתיב מדיניות, תפיסת ביטחון, שיש לה כמה עקרונות מאוד פשוטים. קודם כל, להזיז את מושג ההכרעה והניצחון. לא קיים יותר. עם הסברים. הטרור זה רעיון. שמענו את זה גם בשנה הזו. חמאס זה רעיון, אי אפשר לנצח אותו. אז אותו דבר על חיזבאללה, ואותו דבר על הפלסטינים וכן הלאה. שלמעשה זה האויב העיקרי שלנו, הרי לאחר חתימת הסכם השלום עם מצרים, עשינו שלום גם עם ירדן, סוריה התפרקה. זה האויב העיקרי שלנו בדורות האחרונים. אז קודם כל אומרים לך, אי אפשר לנצח אותו. והם מכניסים את זה בכל המצגות והמסמכים שמוצגים בכל מקום, ומי שמנסה לאתגר אותם, הופך להיות הפרימיטיבי הזה, שחושב על הצבא הישן, בכל מיני דברים. אז כשאתה מוציא את מושג ההכרעה, והניצחון והחתירה למגע, בכל ערכי צה"ל שגדלנו עליהם, המשמעות היא מיידית. אתה לא צריך צבא יבשה. עכשיו, שבריק, האלוף בריק בא וזועק בכל המקומות, ועשה את זה גם תוך כדי, זה מסביר לך שזה לא איזה אירוע מקרי. יש פה אירוע שבא ואומר, תם עידן המלחמות הישנות. הסיפור הזה עם טנקים וצבא יבשה שרץ וכובש, זה כבר לא הסיפור. אז אתה לא צריך אותו. ואז אתה בונה תפיסה חדשה. היא תפיסת ההרתעה. למעשה אני מרתיע את האויב, שמתי את ההכרעה בצד, והכנסתי במקומת ההרתעה. אגב, זה דברים שנכתבו בתוך מסמכים והוצגו והכל. ותפיסת ההרתעה אומרת, אני מרתיע את האויב, כל פעם שהוא מנסה להרים את הראש, אז אני פועל נגדו, אבל לא עם צבא יבשה. אני לא עובר את הגדר. וזה עידן המלחמות מנגד, שמבוססות אוויר ומודיעין, ולכן גם כל התקציבים הלכו לשם. כל התקציבים, בעיקר תקציבים של צה"ל, הלכו לאוויר ולמודיעין בשנים האחרונות. וזה גם היה גולת הכותרת של האמא הגאה בבן שהולך למערך הסייבר או כאלה דברים, 8200, זה תמיד השם הזה, או מערך הממם.
והם התחילו להוביל את הצבא. עכשיו, התפיסה הזו מעקרת כל מפגש עם האויב, ולמעשה האויב מתחיל להתרגל שהוא לא רואה אותך, אין נוכחות. אין נוכחות, הוא מתחיל לעשות מה שהוא רוצה. אז גם אם יש לך מודיעין ואתה פועל נגדו, אתה פועל מהאוויר. מערך תת-קרקעי אתה לא יכול להשמיד מהאוויר, בשום מקום. אתה יכול אולי להרוס פיר, אתה יכול לפגוע באיזה משהו מסוים, וזה טיפה בים. וזה מה שקרה לנו. מתחילת שנות ה-90, כל הרמטכ"לים והמטה הכללי תפסו את הכיוון הזה של מלחמות מנגד. אם תסתכל על לבנון, אז למה דיברתי על אהוד ברק? תחילת שנות ה-90, מבצע דין בחשבון, ביולי 93, זה המלחמה מנגד הראשונה בתולדות צה"ל. לא היה לנו מושג כזה לפני זה, לא הכרנו את זה בכלל. כל דבר היה כמו הצבא הישן של היבשה. עכשיו, זה לא שאני נגד קדמה וטכנולוגיה, להפך, חלוץ בלבנון השנייה היה משוכנע שככה הוא מסיים את המלחמה. אז, ועכשיו תיקח את כל הסבבים בעזה, אז כן, גירדנו מנהרות, סג'ה, כניסה פה, כניסה שם, זה הלך והתרחק דרך אגב, בהתחלה עוד היו כניסות. אתה מסתכל על הסבבים בעזה, זה 99% מנגד. וזהו, זו התפיסה. אם אתה רוצה איזשהו אי בודד בכל ה-35 שנים האלה, זה למעשה חומת מגן. במרץ 2002, ששרון הוא ראש הממשלה ומופז הוא רמטכ"ל, כובשים כאילו, ואתה יודע, לא בדיוק תמרון, זה לא בדיוק עכשיו צבא היבשה, קלאסים, טנקים וזה, זה השתלטות על הרשות הפלסטינית ביהודה בשומרון, ולאט לאט מייצבים את המצב אחרי יותר מ1,000 הרוגים בלב מדינת ישראל, עם כל הפיגועי התאבדות וכל החוויה הזו הנוראה שחווינו. אבל חוץ מהאי הזה, אתה נמצא 35 שנים, כמה ראשי ממשלות עברו, ושרי ביטחון, ואירועים שחווינו, וזה השתרש. עכשיו, בוגי יצר עוד דבר אחד, הוא שכלל את תפיסת ההרתעה. הוא בא ואמר, זה נגזר עלינו הסבבים האלה. אז עלינו לנסות לדחות כמה שיותר את הסבב הבא. מה מבין המפקד מלמטה? גם אם הוא מפקד בכיר. לא במשפרת שלי. למה אני צריך את זה? בוא נדחה את הסבב הבא. ואז אתה מבליג ומכיל ומכיל ומכיל, ואתה מתעורר עם שתי מפלצות. מה שקרה לחיזבאללה ולחמאס זה שתי מפלצות עם עוצמה מטורפת של אוויר ורקטות וצבא יבשה, משהו שהוא כבר כמו צבא לכל דבר. וכשאתה לא נוכח והאויב לא רואה אותך בעין, עשרות שנים, הוא לא רואה אותך. הוא חי בתוך עזה, הוא חי בתוך לבנון, הוא לא פוגש את זה פעם במיליון שנה. אז הוא התחיל לחשוב לראשונה בתולדות, אני חושב, העולם, מלחמות העולם, שארגון טרור בא ואומר, אני יכול לכבוש מדינה, מעצמה כמו ישראל. והוא האמין בזה. זה קרה בגלל דור המדבר. והדור הזה לא מצליח גם היום לבוא ולומר, חטאתי, פשעתי, זה מה שעשיתי. כי מה השוקת השבורה המטורפת הזאת של 7 באוקטובר? זה לא הלילה הזה. הלילה הזה הוא חלק מכל התפיסה. שכשאתה בהרתעה וזה, אז אתה גם מספר את הסיפור, שאם אני אעטוף אותו ואני אתן לו כספים, ואני אצור אצלו חיים טובים, כמו שראית הרעיונות של ראש חטיבת המחקר וראש אמ"ן ורמטכ"ל על החמאס, אז הוא יהפוך להיות כמונו, כי הוא רוצה לחיות חיים טובים. אבל השוקת השבורה האמיתית בעיניי, זה חוסר היכולת להגן ולהתקיף בשתי חזיתות בו זמנית. כאשר בכל מלחמות ישראל, מקום המדינה, נלחמנו בכל החזיתות. יותר משתיים, עם צבאות גדולים כמו מצרים וסוריה, ופתאום, 2023, אתה עומד במצב שאם החיזבאללה תוקף אותך באותה שבת, אתה לא יכול להגן. גם אם תגייס את כל המילואים את הכל, ולכן בחודשיים אחרי התמרון בעזה, נאלצו לקחת את אוגדה 36 ולהעלות אותה צפונה בינואר. וזה אחת האוגדות המתמרנות. אז גירדו את הכל, כבר לא היה צבא יבשה, עזוב את המצב של הטנקים והכל. כלומר, הדור הזה הביא אותנו למצב של הפקרות קשה של ביטחון המדינה. זה לא עכשיו אירוע של 7 באוקטובר. זה מצב שאתה לא יכול להגן על הגבולות שלך, ואתה גם לא יכול לתקוף בשתי חזיתות. אתה צריך לעשות את זה בצורה מדורגת. זה דבר נוראי, וכל מי שניסה לאתגר אותם נזרק החוצה במהלך השנים האלה, והדור הזה זה חונטה ששמרה את עצמה בגדלה, ואנחנו רואים אותם היום בפוליטיקה מובילים. זה דור המדבר. לא רצה להתמודד פנים אל פנים עם האויב, וחשב
שהוא יכול להמשיך לנהל את זה במלחמות מנגד, וההרתעה מדומיינת. מילה אחרונה לנושא ההרתעה, הרי ההרתעה צריכה להיות הרתעה. אוהב נרתע, אבל מה קורה? כל פעם שהוא רק רוצה, על פי רצונו הוא פועל. אם הוא רוצה עכשיו לראות רקטות בדיוק ביום ירושלים על עיר הבירה שלך, הוא יורה, כי בא לו. חיזבאללה היה מורתע לא בגללנו. חיזבאללה, אני מכיר את זה מלחמת לבנון השנייה. קראו לנסראללה לשגרירות האיראנית, והיה לנו חומרים טובים על העניין הזה, והוא חטף סתירת לחי על העובדה שהוא פתח במלחמה. הם אמרו לו, הדבר הכי חשוב זה הגרעין. עד שאנחנו לא מסיים את הגרעין, אתה לא עושה פרובוקציות בגבול. יהיה את הזמן, אתה תגיע, אתה תכבוש, אתה תעשה את הכל. אבל תן לנו לסיים את הגרעין, אל תחלה את הרקטות סתם. הוא הבין את זה, הוא כמעט הודח אז. ואז הוא הלך ב-2006, ותראה מה קיבלנו. שיקם את הכל, בנה את צבא היבשה, הגרעין כבר היה על הסף, ולכן הם התחילו עם ההיערכות הזאת של האוהלים והכל. אני הרציתי באמצעות עיתון, בישראל היום הוצאתי בקיץ מאמר שאנחנו לקראת מלחמה, וזה בדיוק הסיפור, זה ההכנות לקראת הכיבוש שלו, והכל יעמוד מול הגרעין. אבל אנחנו צריכים כבר להתחיל להתכונן. מה היה לנו ב7 באוקטובר? תראה את הסדק שעמד שם, זה יחס אולי של 1:10 מול כל הכוחות של רדואן, זה מטורף. זה תפיסה שפגעה לנו בערכים, במקצועיות, ביסודות של צה"ל, ועכשיו הרמטכ"ל החדש צריך לעשות שינוי עצום עם הספינה. אז הרחבתי על כל העניין, אבל זה הסיפור של דור המדבר, צריך להבין את זה. יש לי מלא שאלות ברשותך, אבל דבר ראשון שאני אשמח להבין, זה בעצם למה, אם זה שהם ככה, שמה שאתה מתאר, אני חושב שהרבה אנשים יבינו ויזדהו עם זה, למה בכל זאת הם מה שקובע? למה הממשלה, השאלה הראשונה שלי באמת הייתה, מי מנהל את מדינת ישראל? אתה אומר, זו לא הממשלה. איך זה הגיוני? יש כל כך הרבה עוצמה למערכת הביטחון, שאם רמטכ"ל במדינת ישראל רוצה משהו, זה יקרה. ואם הוא לא רוצה, זה לא יקרה. וראינו את זה במלחמה הזו. הרצי לא רצה לשלוט ברצועה. עכשיו, השיטה זה לא לבוא ולהגיד לדרג מדיני לא. השיטה זה להלך אימים. למה לא נכנסנו אף פעם לתמרוד וכיבוש? כי כל פעם הצבא בא והתחיל להסביר כמה נפגעים יהיו לנו אם אנחנו ניכנס לכזו הרפתקה. ותמיד קראו לזה גם בשמות כאלה. אגב, כמו הסיפור עם הביפרים, צעצועים, אתה משחק, אתה מסתכן, אתה תיקח את כולנו למקום. זה בדיוק הסיפור. עכשיו, הדרג המדיני כל פעם קיבל את העניין הזה. תבינו, זאת לא אופציה. הבוץ הלבנוני, היינו כבר בעזה, אלפי הרוגים, רקטות, החרבת המדינה. אז איזה מדינאי יבוא ויגיד, חבר'ה, תקשיבו. אתה צריך להיות אחד שגדל בצבא, ואתה צריך להיות אחד מהדור של פעם. למה זה קרה עם שרון? עם כל הביקורת על ההתנתקות והכל. למה זה קרה ב-2002? אתה חושב שהצבא לא בא עם אותם סיפורים? הוא כבר היה אז עמוק בקונספציה. הוא זרק אותם מכל המדרגות, אמר להם, אני לא מבין את השפה שלכם במצגות. אמר, חבר'ה, לא מבין את השפה שלכם. פקודות, כיבוש, תגמר. זה מה שהוא מכיר. הדור הזה כבר לא קיים. אני חושב שנתניהו ירד לו הסימון. הוא לא היה באירוע הזה, והוא לא חווה את הצבא, ומה שהוא חווה זה דרך סיירת מטכ"ל, ופתאום הוא הבין את הדבר הזה, לא אגיד ב7 באוקטובר, אבל 7 באוקטובר כסמל, לקח לו את החודש-חודשיים, ופתאום הוא הבין, ולכן אני הלכתי איתו. היה לי ביקורת קשה לפני זה, כי אני מהדור הזה שחושב שצריך לתקוף והכל, אבל ראיתי שבעצם דור המדבר בצבא נשאר. הרצי זה לא קרה, הוא לא התעורר. הרצי המשיך את זה, ובנתניהו כן. אז אתה שואל, המדינאים לא מחפשים הרפתקאות. הם בטח לא רוצים לקחת עכשיו צבא, ומשפחות שכולות, ובתי קברות והכל, ויגידו ככה וככה וככה. ולכן, איך שהם יכולים, ככל שהם יכולים להימנע מהאירוע הזה של הפעלת צבא היבשה, אז זה נוח. עכשיו זה היה נוח לכולם. השקט הזה, שאתה דוחה את הקץ, אבל אתה לא באמת מאמין בקץ, שזה רדואן ונוח'בות כובשים לנו את הצפון ואת הדרום, אתה לא באמת מאמין בזה. אתה מאמין שיש הרתעה בהכל, ומערכת הביטחון מגבה אותך. אז איזה ראש ממשלה בישראל או שר ביטחון יקום ויגיד להם, עצרו, זה לא הסיפור בכלל.
ביום מן הימים, אם אנחנו נמשיך לטמון את הראש בחול, זה מה שנקבל, עכשיו אנחנו צריכים לפעול. זה לא קורה. כל ממשלה רוצה לעבור חלק את התקופה של הכהונה שלה. כמה שיותר, להצמיח את המשק, וכלכלה, וחינוך, ובריאות, וכל הדברים. אז מה עכשיו, ייכנסו להרפתקה עם איזה צבא, ביוזמה בכלל, ויכבשו, איזה ראש ממשלה יכניס את עצמו לעזה. עכשיו, יותר מזה. על הסיפור הזה, זה החלק השני שהתחלנו בהתחלת השיחה, שזה גם המערכת המשפטית. שהמערכת המשפטית יש לה את כל העניינים שרצו לעשות ברפורמה בהכל, אבל יש לה גם את הפן הביטחוני. כמה המערכת הזאת השפיעה על התנהלות הלחימה לאורך שנים. אז כשהיא באה ואומרת לך, במלחמות מנגד, כמה תיזהר, וכמה היה לנו הרי דוחות, שהיינו נדרשנו להגיש לאום, בכל הסיפור הזה של התקיפות בעזה, או בעבר כבר. אז היא אומרת לך, אז אתה עכשיו בכלל חולם על כניסה, שזה בכלל אירוע, ולכן מבילים אותך גם מהצד המשפטי, ומהלכים עליך אימים במספר הרוגים, אז איזה ראש ממשלה יוצא את זה? הסיפור הזה עם ראשי הממשלות ושרי הביטחון, וכל מה שהצבא מגבש, קודם כל יש הבדל. בצבא יש רציפות. כלומר, בסוף זה אותו תת-אלוף שצמח לאלוף, ואחר כך לסגן רמטכ"ל ורמטכ"ל וראשי אמ"ן, וכל מה שקיים במטה הכללי. וזה, בסוף זה קובץ מצומצם. כשמסתכלים על הצבא הענק הזה, משפחת הקבע היא קטנה, ובוודאי החלק של המטה הכללי. ויש לו את הרציפות ואת ההמשכיות שלו כל הזמן. לכן דור בונה דור, ואם יש להם את התפיסה הזאת של ההרתעה וההכלה והשקט המדומיין, הם ימשיכו אותו. ראשי ממשלות ושרי הביטחון מתחלפים אצלנו כמו גרביים. ואז כל פעם בא מישהו ונתקל במשהו המאוד מגובש לאורך שנים, שמציגים אותו אנשים שנתפסים מאוד שקולים, מאוד רציניים, שלא רוצים לקחת אותך לכל מיני הרפתקאות ואסון. והם נפלו במלכודת הזו. כל ראשי הממשלות פשוט נפלו במלכודת. וזה הסיפור של הצפרדע שמתבשלת. עם הזמן היא לא שמה לב, ובסוף היא מביאה למותה. אחד הדוגמאות היפות והעצובות, זה סיפור חטיפת חיילים. היה לנו ערכים, היה לנו תפיסה, אנחנו לא מנהלים משא ומתן עם טרוריסטים, אנטבה. אני בפברואר 86 קצין צעיר, ממש, סגם. אולי שנה בתפקיד. וחוטפים לנו 2 חיילים במעבר בית יעון. מבצע צינור חשמל שהיה אז, הכניס לפחות 5 חטיבות, לכיבוש מרבית דרום ליטני. זו הייתה התגובה. אגב, המודיעין כבר אמר בימים הראשונים שהם לא שם. כנראה לקחו אותם לאזור בירות. אבל זה מה שצה"ל ידע לעשות. ככה הוא נלחם. וראו אותו. אנחנו הסתובבנו בכפרים וראו אותנו. האויב רואה אותך. אז היה עמל וקצת חיזבאללה והכל. אז תסתכל על החטיפות אחר כך. קח את חטיפה בארדוב. 3 חיילים חטופים, אוקטובר 2000. אנחנו אפילו לא חוצים את הגדר. לא הולכים למרדף. ומה אמר אהוד ברק שהיה ראש ממשלה והיה אחראי על ההתנתקות? הוא אמר, אם יעשו לנו משהו אחד, נחריב את לבנון. מה עשינו? כלום. תקפנו איזו תקיפה בבקה, זה משהו שולי. מישהו רדף אחרי גלעד שליט? לא. לא היה מרדף. מה עשינו? מלחמה מנגד. ואז התפתחה גם מלחמת לבנון השנייה, שאגב, גם שם לא התכוונו לבצע מרדף אחרי רגב וגולדווסר. חטפו לנו, יולי 2006, אז איכשהו מצאנו את עצמנו ככה מדרדרים למלחמה. זו התפיסה, זו תפיסה הפוכה. כאילו יש את הדור של קום המדינה עד שנות ה-80, ויש את הדור משנות ה-90 עד היום 35 שנה, שזה ממש תפיסה הפוכה בהכל. תראה את שיטת הלחימה של פעם, אתה כובש שטח, מטהר אותו ומחזיק בו. עד מתי? עד שהדרג המדיני מגיע למשא ומתן על הפסקת אש. ככה היה עם מצרים, עם סוריה, עם כולם. תקל את המלחמה הזו. נכנסים, יוצאים על אותו מקום 10 פעמים, לא כובשים, לא מתארים. זה לא צבא. אוקיי, אז בואו נחזור שנייה לשאלה של למה לדעתך זה ככה. מה הוביל לזה שדור המדבר, שנראה לי נכון להרבה פלגים במדינה, דרגים,
גם בדרג המדיני מרגיש לי שאפשר להתייחס אליו ככה, וגם כמובן שמערכת המשפט, כמו שתיארת. מה בעצם הוביל לעיצוב התודעה הזאת של האנשים במקומות האלה? לכל מה שאמרת הייתי מוסיף את החברה הישראלית. אתה יכול להסתכל על זה מהצד של וישמן ישורון ויבט, אתה משמין בקורסה, טוב לך, קח עוד איזה מקדונלדס, קח זה, אני צריך עכשיו להיכנס למלחמות של כיבוש, והדור שלי של לבנון חווה את 4 האימהות, שבעצם אומרות, מה אתם עושים שם? בשטח נהרגים כל שנה, כל שנה, כל שנה. אף אחד לא אמר אז שאם אנחנו נפסיק לשלם את המחיר, שהוא מחיר מאוד קשה, סביב 20-25 הרוגים כל שנה, אנחנו נקבל את רדואן, שיכול לכבוש את כל צפון המדינה. אף אחד לא ראה את זה כעסקת חליפין. רק רצינו לצאת משם, אז בסוף יצאנו. וזו החברה הישראלית. האמא לא רוצה שהבן שלה ייפול בקרב. דבר הכי טבעי בעולם. כולנו רוצים לחיות נורמלי, ואנחנו הופכים להיות מעצמת הייטק. וטוב לנו. כל התרבות הישראלית הרי השתנתה מקצה לקצה, כך את שנות ה-70, 80 והיום, בבתי קפה, ביינות, במסעדות, זה חיים טובים, וזה בסדר גמור, זה נורמלי. אבל זה לא נורמלי, כי אנחנו לא חיים בסביבה הנורמלית. אנחנו לא בצרפת. אנחנו לא בארצות הברית. אנחנו באזור מוקף חיות טרף. חיות טרף. הסיפור הזה של החמאס הוא לא איזה אירוע חריג. ככה החמאס מתנהג. כלפי העם שלו, בהפיכה שלו, בקיץ 2007, זה מה שהוא עשה לפתח. זרק אותם מהקומה העשירית, ירה להם בברכיים, גרר אותם ברחובות עם ג'יפים, את הגופות, דברים נוראים. ועריפת הראשים שראינו אצל אל-קאעידה. זו התרבות סביבנו. ככה זה חיזבאללה, ככה זה הפלסטינים ביהודה ושומרון. אם יש בחירות עכשיו חופשיות, החמאס לוקח ב-90-10. ככה, בהליכה. ומה זה החמאס? זה. מה הוא רוצה? לעשות את אותו דבר. אז זה שאתה רוצה לחיות בדבר כזה, ואתה יוצר בועה, ולכולם טוב. לחברה הישראלית טוב, לאמא טוב. ולכולם. סבבה, בוא נדחה את הקץ. עכשיו, אם אנחנו דוחים את הקץ וגם מספרים לעצמנו סיפור כזה יפה שאנחנו מרתיעים, ויש לנו עוצמה, ואם יעיזו לבוא אלינו, אז יש לנו את המלחמה מנגד שלנו, עם האוויר והמודיעין הכי טוב בעולם, אז אתה קונה את הסיפור ואתה זורם איתו, וטוב לך. אבל למעשה זה בת יענה בחול. עכשיו, זה לא חוכמה שבדיעבד. הייתה קבוצה של קצינים שכל הזמן התריעה ואמרה שהתפיסה הזאת לא נכונה, ושצריך לחזור לתפיסה הקודמת, ושזה לא פרימיטיביות לדבר כך, ושאפשר גם צבא חכם, אבל לא קטן. הוא לא צריך להיות מפלצתי. אולי לא צריך להחזיק איזה 15 אוגדות, כן? אבל צריך משהו שידע להגן ולהתקיף. והחבר'ה האלה מצאו את עצמם בחוץ. אגב, גם חבר'ה שהיום נתפסים כשמאל כזה של קפלן לצורך העניין. יאיר גולן. יאיר גולן הוא דווקא לא הדמות הנכונה לאירוע הזה, כי הוא זרם עם דור המדבר. יאיר גולן הוא הבן אדם עם הקיצוניות הכי אחד האנשים עם הקיצוניות הכי גדולה. קח אותו כחייל, הכי חותר למגע, הכי מסתער, הכי רוצה לחסל את האויב. קח אותו כגנרל, מעולם הוא לא יצא נגד דור המדבר. להפך, הוא השתלב היטב בתוך דור המדבר. הוא לא קם ואמר, מספיק, בוא נבנה תפיסה חדשה ונלחם בהם והכל. אגב, אם הוא היה נלחם, הוא היה אף החוצה. אז זהו, אתה יכול להרחיב קצת על מה קורה למי ש... אז רציתי להביא לך את הדוגמה של אמירם לוין, שהוא גם היה מפקדי בפיקוד הצפון בשנות ה-90, ויצר מהפכה בלחימה בחיזבאללה, במובן החיובי של התקפיות. הוא לא בא להם בטוב. אז הוא לא יכל לשבור את תקרת הזכוכית ולהיות רמטכ"ל. ואני חושב שהוא היה ראוי. הוא באמת אדם יצירתי, מבין אסטרטגיה, עם חשיבה מחוץ לקופסה, ועוד הרבה דברים. הוא יודע לבצע מהפכים. הוא לא מתאים, הוא לא בא להם טוב בעיניים. הוא לא יכל לבוא בשום מצב. ואני מביא אותו כדוגמה דווקא להראות אחד שהוא בעל תפיסות, אני לא יודע, אולי יותר אנטי-ביבי מאשר שמאל, כן? כי אני שמעתי אותו הרבה פעמים מדבר בתפיסות שהן יותר ימניות, אבל הוא לא היה עבר מהפך. ורבים עברו מהפך רק בגלל שכנראה ראש הממשלה מייצר אצלהם איזה אנטגוניזם. אבל זה אחד כזה, שהוא לוחם, שהוא לא יכול לעבור את הסף. והיו עוד כאלה. זאת אומרת, וינטר ואסור ואחרים,
זקאי שהיה בגולני, ואתה תאו מפקד אוגדת עזה, זה אנשים שלא באים להם טוב בעיניים. והדור הזה החבר'ה האלה שפעם הם היו אולי מלח הארץ בתקופת קום המדינה, שנות ה-50, 60, 70, 80 אפילו, הם פתאום הפכו להיות מציקים. הם יותר מדי מפריעים למערכת, הם רוצים משהו שלא טוב לנו. הם הולכים לזעזע אותנו, הם רוצים לחתור למגע. אנחנו לא רוצים לחתור למגע. אנחנו רוצים שהאויב שם מעבר לגדר בעזה ובלבנון, שמה אכפת לנו, שיעשה משהו. אז בעצם כשאנחנו יושבים, כל הישראלים יושבים בבית וכועסים על מדיניות של בכירים בממשלה ובכירים, אתה יודע, בכל הדברים שכן אנחנו מקבלים דרך התקשורת שמי שמקבל החלטות, אנחנו לא יודעים שבפועל מאחורי הקלעים, מערכת הביטחון היא מי שמקבל את ההחלטות בפועל. כן, כן, כמו במערכת המשפט, ככה זה עובד. בסוף מערכת הביטחון, תראה, קרה לנו הרי את האסון הגדול ביותר, ב7 באוקטובר. הרוח הלחימה שבאה מלמטה הייתה מטורפת. זה אחד הדברים, דרך אגב, ביני לבין בריק שלא הסכמנו, והוא בסוף הסכים איתי. שאמרתי לו, אתה צודק מבחינת הסמיכה הקצרה והקרועה, עם חורים בגודל לא יודע מה. אבל אתה לא מבין פה את רוח הלחימה, ואנחנו כן יכולים. והוא פספס את העניין הזה, אבל למרות כל הדבר הזה, כל מה שעברנו, תסתכל על דור המדבר, הוא נשאר אותו דבר. איך את זה אתה מסביר גם? כי אתה לא יכול להתהפך ביום אחד. אתה גם לא יכול לקחת, הרי מי זה אנשי צבא? אני חלק מהם. אנשי צבא, תמיד יש את האגו. הדרגות, המעמד. עכשיו תיקח המטכ"ל, ותגיד לו, תקשיב, אתה חלק מדור המדבר. אתה הבאת אותנו למצב הזה של 7 באוקטובר. זה תהליך ארוך של שנים. היית חלק בהחרבת צבא היבשה, הוא לא יכול לקבל את זה. הוא תמיד יספר איך בתקופה שלו היה הכי טוב בעולם. איך בתקופה שלו היה הכי פחות נפגעים, ואיך בתקופה שלו עשו מבצעים, וניצחו, והובילו, והכריעו, וחמאס. סיפורים. הוא לא יכול לקבל את זה. וזה דבר טבעי לבני האדם. ברור. הרמטכ"ל אבל זו דוגמה ממש מעולה בשביל שאולי נוכל להבין יותר, אני והקהל, מה זה אומר בעצם האופן הזה שבו מערכת הביטחון חזקה יותר מהממשלה. תראה לי את זה יותר בפועל בקבלת החלטות, אפילו סביב 7/10 במלחמה הנוכחית. אז תראה, קודם כל הדברים האלה הם לא שחור ולבן. כי יבוא מישהו ויגיד, מה זאת אומרת? אז נתניהו יתעורר ב7 באוקטובר, או שיוריד פטיש עליהם, ויגיד להם, אני רוצה ככה. אז זה לא פשוט. כי באמת יש מגוון צבעים באמצע, בגווני האפור. ואם עכשיו שר הביטחון, כמו שהיה גלנט, הוא חלק מהדבר הזה, של הרצי והכל, ויש פה תמיכה אמריקאית, גם של הצבא האמריקאי, ומאחור הממשל אמריקאי חזק, שגם מחזיק אותך בגרון, עם תחמושת. אז הסיפור הוא לא שחור ולבן, עכשיו אני אבוא, יקל הרמטכ"ל, ויגיד לו, לא, אני רוצה שלא יהיה חמאס ביום שאחרי. מה אתה לא מבין? עכשיו, כשאתה אומר, כדרג מדיני, לא יהיה חמאס ביום שאחרי, זה שווה, ממש ככה במשוואה, מבחינת חשיבה צבאית. אני שם. כי הרי על מנת להעביר את השטח, אתה מעביר אותו, אתה לא אומר למישהו, תקשיב, יש פה דירה מלאה בטרוריסטים, תכנס תחליף אותם. אף אחד לא ייכנס לדירה הזאת. אתה נכנס לדירה, אתה הורג את כל הטרוריסטים, אתה יושב בדירה, ואז אתה קורא למי שאתה רוצה, רשות פלסטינית, מדינות ערב, ארצות הברית, מה שאתה רוצה. ואז אתה רק מכניס. אין כזה דבר שאתה תגיד למישהו, תכנס לשם. אתה בעצמך לא נכנס לשם. ולכן המשמעות של הנחיית הדרג המדיני שאושרה בקבינט והכל, לא יהיה חמאס ביום שאחרי, צה"ל נמצא. כמה? לדעתי לפחות חצי שנה, עד שאתה מעביר שטח. לפחות. והוא לא רצה את זה, הרצי. אבל אם הוא מקבל גיבוי של אמריקאים, הוא מקבל גיבוי של שר הביטחון, אז מה זה אומר? הממשלה לא באמת יכול לעשות את זה, ותראה מה קרה היום. פתאום שהחליפו שר ביטחון, ופתאום שעכשיו מנמנים את הרמטכ"ל, שצפה מהצד, אגב הוא גם דור המדבר, זמיר. אבל הוא צפה מהצד והבין. הבין מהר מאוד איפה החמה מרוחה, ועכשיו אני בטוח שהוא ינהג אחרת, בטוח. אנחנו עכשיו נמצאים בצומת דרכים מטורפת, בתולדות המדינה. זה ברמה ממש אסטרטגית של תפיסת המדיניות והביטחון. זה לא איזה אירוע טקטי, שבו אנחנו הולכים לשנות הכל. זה התחיל במלחמה, אבל זה לא יכל להיות באמת במלחמה, כי הרצי זה מה שנקרא שורשים של דור המדבר, ואלופים סביבו והכל, הם לא הבינו בכלל את הרעיון הזה. אז אם אבל מגיע ראש הממשלה ואומר, אני רוצה לכבוש את עזה, לדוגמה, והרצי או הרמטכ"ל או מי שכאילו
לא משנה מי זה הרמטכ"ל באותו זמן, אומר אני לא רוצה. זה משהו שיכול לקרות? זה תרחיש אפשרי? זה מה שקרה. אם תשים לב לפני רפיח בכלל, לפני הכניסה לרפיח, מה הרצי בא ואמר? נוכל להתמודד עם כל תוצאה של עסקת חטופים. במאחורי הקלעים, במשמעות של הזה, אני רוצה עסקת חטופים עכשיו. מה זה אומר? זה אומר שאתה לא נכנס לרפיח, לא שולט על הציר הזה של פילדלפי, לא מטפל שם במנהרות, אבל יותר מזה, אתה לא נלחם בלבנון. ומה אתה כופה על הממשלה? את מה שכפה דור המדבר לאורך כל השנים. כל מיני הסכמים שלא שווים את הנייר שחתום עליהם. מ-1701 ואוסלו, הסכמים שהנייר לא שווה את הדיו. אז זה מה שהרצי רצה. הרצי רצה. למה הייתה התנגדות למלחמת לבנון? למה הדליפו מהר את הביפרים? רצו לסכל את המלחמה. הדרג הצבאי רוצה לסכל את המלחמה. למה? הוא אומר, יבוא אוכשטיין, יעשה לנו איזה הסדר, וסבבה, אנחנו שוב נערך על הגדר, לא צריך להיכנס, לא צריך להילחם. הם חושבים שהם פשוט יודעים יותר טוב עבור המדינה מה טוב מאשר הממשלה? זה בוודאות. אגב, גם בגלל שאין את הרציפות וההמשכיות, כל פעם בא ראש ממשלה אחר. חלק גדול מהם לא מבין כלום בביטחון. קח את אולמרט באמיר פרץ במלחמת לבנון השנייה. הם די היו ללעג וקלס בעיני האלה ממתחת. למרות שאולמרט היה דווקא די התקפי. אבל מסתכלים, מי אתה? בדיונים, צחוקים כאלה וכל מיני דברים של מישהו שלא מבין וכל מיני דברים כאלה. אז נכון שבדרך כלל שמים כאלה עם רקע צבאי, רמטכ"לים לשעבר כשרי ביטחון, אבל תחשוב ששר הביטחון שהיה בדור המדבר, הופך להיות רמטכ"ל שהיה בדור המדבר, הופך להיות שר ביטחון. אז הוא ממשיך את המדיניות. ולכן זה לא כזה פשוט שראש ממשלה, אפילו במלחמה הזו, יבוא נתניהו ויגיד להם, כן, נו, מה קורה? למה אתם מוכרים את החמאס? 15 חודשים. אבל אם הוא בא ואומר לך עוד לפני רפיח, סגור את הסיפור עכשיו ויהיה הסדר בלבנון, כל תפיסת העולם שלו זה 180 מעלות לראש הממשלה. ולכן הוא יעשה הכל על מנת זה. הוא גרר אותם למלחמה הזאת בלבנון בסערות. נתניהו גרר אותם בסערות למלחמה הזאת, הם לא רצו. אתה, כמו שאמרת מקודם, ממש בחצי מילה אמרת את זה, שבארצות הברית דבר כזה לא יכול לקרות, זה יהיה הפוך. גנרל שיגיד, ימרה את פיו של הנשיא. תראה, זה יכול לקרות בכל מקום. אני לא מביא את זה כדוגמה, זה קיים דרך אגב בתוך הצבא. יש הרבה פעמים שבא הדרג, לא יודע מה, כך סתם דוגמה, מפקד פיקוד, אומר משהו, וזה לא מתאים למטה למח"טים. הם לא יגידו לו, הם מסמסו את זה. יבואו מפה, יבואו משם, זה חסר, כוח אדם לא יקרה, ובסוף לאט לאט זה יתמסמס. אם הוא חזק, מפקד הפיקוד, זה לא יקרה. אם הוא לא מספיק חזק, זה יקרה. אז זה בוודאי קורה בכל מקום. חלק דרך אגב לא בגלל שמתנגדים למדיניות. לפעמים זה טבע אדם. אומרים לך לעשות משימה מאוד קשה, אתה מתחיל לספר כל מיני סיפורים. אתה צריך פיקוד ומנהיגות מאוד מאוד חזקים, וזה היה חסר לנו במדינה. אז יש פה כן אחריות על הממשלה עצמה. בוודאי, בוודאי. תראה, יש אחריות לכל הממשלות, כי בסוף אתה ממשלה, אז אתה לא יכול להגיד שאתה לא אחראי. ואני חושב שזה מאוד התאים גם לנתניהו. כל מה שקרה עם דור המדבר, די התאים לתפיסה שלו. הוא גם לא רוצה עכשיו להיכנס וכיבושים וכל מיני, ולהכריע, זה לא היה שם בעולם המושגים שלו בכלל. אבל הוא ראה את השביעי באוקטובר כמו רכבת שנכנסת לתוך הפנים שלך ב-220 קמ"ש. הם לא ראו את זה כך. הם עיצבו את המצב, עשו את החודשיים למלחמה הזו שהייתה קצת, הייתה מסיבית בצפון הרצועה, וזה הספיק להם, גמרנו, חוזרים לשיטה הישנה, יוצאים החוצה, שיטת הפשיטות. הוא הבין את זה. ולאט לאט הוא משנה את זה, וזה לוקח את הזמן. אז זה שר ביטחון, זה ממשל אמריקאי חדש, זה רמטכ"ל חדש, ועכשיו גם אלופים חדשים, ואני צופה שינוי של הספינה הזאת לכיוון ההפוך. מעניין, אני אשמח שגם נבין מה עומד לקרות לדעתך בהמשך, אבל אני רוצה להחזיר אותך קצת הרבה אחורה לפני השביעי לעשירי, שבעצם אני שמעתי אותך מתבטא לאחרונה לא מעט, ואומר שלדעתך הייתה הפיכה שלטונית, ניסיון הפיכה שלטונית בתקופה הזאת שלפני, ואולי גם אחרי. אני אשמח להבין קצת יותר לעומק מה בדיוק למה אתה קורא ניסיון הפיכה שלטוני. אגב, העניין הזה הוא די פשוט להסבר, אני מסביר אותו לא מעט פעמים. אני לא זוכר בתולדות צה"ל, ראיתי שם מספיק שנים, וגם לפני וגם אחרי, לא זוכר מצב שבו
מגיעה מערכת הביטחון, מצלצלת בפעמונים בטירוף. כל חודשיים מכתב של ראש חטיבת המחקר, במרץ וביולי, וראש אמ"ן, והרמטכ"ל עצמו, ועולים לרגל לנתניהו, וראש השב"כ מצטרף, וכולם מצלצלים בפעמונים ומדברים על זה שהאויב נערך לנצל את החולשה שלנו. זה השנה שלפני המלחמה. כל מה שקרה ברחוב הישראלי, הרפורמה. ומנגד לא עושים כלום. כלום. עכשיו, זה לא רק שהם לא עושים כלום, מרוקנים את מחסני התחמושת, וואלה, הכל טוב, מה קרה? הדממה, יאללה, מקיר לקיר, נצא להדממה, כמו חברה אזרחית. אפילו לא משאירים את הכוננות המינימלית, ואז משחקים שלקחו קצת צדק ליהודה ושומרון, ואז היה... מה זה המשחק הזה? אתה צריך להשאיר פה עוד 2 אוגדות אם אתה מאמין בפעמונים שאתה מצלצל בהם. זה בכלל לא ברמה של פלוגות וגדוד. זה ברמה של מדינת ישראל, כי אתה בעצמך מדבר על איחוד הזירות. שם הרמטכ"ל בכנס 50 שנה ליום הכיפורים באוקטובר מדבר על זה, והוא אומר, ואולי אפילו אנחנו נאלץ לתמרון. אז מה עשית? איך הגעת למצב כזה שלא עשית כלום? איך השארת גדוד ששומר לנו על כל הצפון? מחלקה במטולה מול כל מה שראינו בכפר קילה, שהגיעו התמונות עם כל הג'יפים והחומר נפץ המטורף והנותן, הם היו הרי מוכלים אותם בלי מלח, ואת התושבים את הכל. זה יכול להיות קטסטרופה. איך יכול להיות שאתה מצלצל בפעמונים לאורך שנה שלמה, ולא עושה כלום בהגנה? אגב, לדעתי זאת שאלת השאלות של ועדת החקירה. עוד לפני שבכלל מדברים על הלילה של השישי, 7 באוקטובר. שנה אתה מצלצל בפעמונים. אז עכשיו בוא, תכניס את עצמך, כל אדם בישראל, יכניס את עצמו לנעליו של ראש הממשלה. הוא מסתכל, הוא אומר, כל היום הם באים להפחיד אותי, אבל הם לא עושים כלום. אז הם מאמינים בזה, או שהם רוצים להפעיל עליי לחץ שאני אעצור את הרפורמה? מה פה קורה? לזה תוסיף את החיבוק של הסרבנות. חיבוק, לא אמירה אחרת. עידוד. אני רואה את זה כחיבוק. מבחינת הרצי, מפקד חיל האוויר, לא באו והורידו גרזן, ואמרו, לא יהיה בצבא שלנו כזה דבר. אתם רוצים להתווכח שם בחוץ, ברחובות. אנשי מילואים. עכשיו, מכרו לנו סיפור. הסיפור שמכרו לנו, שזה בכלל לא סרבנות, וזה לא אנשי מילואים, זה מתנדבים. זה אחד השקרים, שהציבור שלא בקיא בפרטים לא מבין. כל אדם שמסיים בתפקיד בכיר בצבא, למשל כמוני, מיד הוא הופך להיות מתנדב. כי הגיל שלך כבר, אחרי כמה שנים שיצאת, אתה כבר מתנדב. אבל בונים עליך, להפך. רוב הצבא, מבחינת המפקדות הגדולות, בבור בקריה, בפיקוד צפון, בדרום, בחיל האוויר, מי אלה? זה כאלה כמוני שיצאו בצבא, מדרגת אל"מ, תע"ל, והם ממלאים את השורות. כולם מתנדבים. אז מה זה אומר? אתה איש מילואים לכל דבר. למה אתה איש מילואים? כי אתה נמצא במילה הזאת של הצבא שכתוב שיבוץ קרבי. כלומר, יש לך תפקיד שמייעדים אותו בעת חירום, בעת מלחמה. ואתה צריך לעשות את התפקיד. לא יהיה מישהו אחר במקומך. אז מה זה המשמעות הזאת? אין משמעות למילה מתנדב. אז עטפו את זה ברחוב, תקשרות השמאל והכל. מה אתם רוצים מהם בכלל? הם בכלל עושים טובה. הם לא עושים טובה. הם מאיישים את היסוד, הם מאיישים את הבור של חיל האוויר, והם לא שונים ממני. זה נקרא מתנדב. ודווקא הבכירים הם שמנהלים את הכל. מי ילך לנהל עכשיו משמרות של 24 שעות בבור בקריה? מי מנהל את המטה הכללי בלחימה? מי? אנשים זוטרים? זה בדיוק האנשים האלה שאני מתאר אותם, וכולם מתנדבים. אז זה קצת לעשות סדר עם העניין הזה. אז הוא חיבק אותם. הרצי חיבק אותם. הרי הציעו לו לטפל בזה. האלוף שיצא החוצה ועכשיו כנראה יחזור עשור, הניח לו כראש אכ"א, ישמח, מגובה, בכל מה שקשור לבית המשפטי, איך לנהוג בהם, ולעצור את זה. אבל לא. מכיוון שהרצי האמין בעניין הזה, בדיעבד, אתה מבין את כל האירוע הזה, שבשנה הזאת שהם צלצלו בפעמונים רק על מנת להפעיל לחץ על ראש הממשלה. דרך אגב, גלנט, זה אירוע ליל גלנט. בסוף מה הוא עשה? נפל לתוך המלכודת הזו. אז בסוף אני רואה את זה כחיבוק לסרבנות. אני דרך אגב, זה התחזק אצלי כשראיתי מה עושים לאלוף משנה במילואים חזי נחמה, שליוויתי אותו הרבה, וביחד הקמנו את פורום המפקדים, הוא בעצם המוביל והראש,
והוא מאוד עדין בדיבור שלו. מעולם הוא לא התבטא כמוני שצריך לעשות לרמטכ"ל ככה, הוא רק רצה להשפיע על שינוי שיטת הלחימה בעזה. מצא את עצמו בחוץ. הוא עשה מילואים, והוא נלחם בעזה, הוא עשה הדרכות, הוא בחוץ. ומצד שני, כשמעבירים מידע על אלוף משנה כזה או אחר, שלא יעשה יותר פעולות כאלה ואחרות במילואים בסיירת מטכ"ל, זה מתמסמס, ואחר כך לא הגשת לי את זה בכתב, הוא אומר, מעיז להגיד את זה לשר הביטחון. כלומר, יש פה חיבוק של החבר'ה האלה, כי הם גדלו באותה חונטה. זה סיירת מטכ"ל, מערך המ"מ, חיל האוויר, מודיעין, הם כולם גדלו וזה, והם באו, אז זה מבחינתו החברים הכי טובים שלו, והוא בתפיסת העולם שלהם, והוא נגד הרפורמה. ולכן הם הלכו ובנו סיפור שלם, שדרך אגב ביסודות שלו הוא נכון, מבחינת זה שהאויב מזהה את החולשה שלנו, אבל הם לא לקחו את זה לצד הנדרש. ברגע שאתה מטריע, לך תערך להגנה. כי הקונספציה הייתה יותר חזקה מזה. היעירות גם. היעירות היא אין כל חטאת. והם היו יעירים ולגלגו. אתה יודע, הציבור מסתכל על הרצי במלחמה, רואה בן אדם אחר. זה לא הרצי אמיתי. תסתכל על הרצי אמיתי, בדרך אגב כולם. איך לגנץ ולאיזקות וכולם. שים אותם לפני 7 באוקטובר. רמת היעירות וההתנסות והחוסר יכולת לראות את המציאות נכוחה כמו שצריך, היא מטורפת. הם שקועים עמוק בדור המדבר. פתאום באה מכה, אז אתה רואה אנשים שרגע, מה קרה פה? הם לא יודעו שהם כשלו בהכל, ויצאה הידיעה הזאת למשל על אייזנקוט, שהוא הציגו לו במטה הכללית, החלק שלו, איך הוא קם וזרק, והם לא יכולים. כן. אז לכל הדברים האלה בעצם אתה מחבר אותם סביב בעיקר חיבוק הסרבנות, להפיכה שלטונית, ניסיון הפיכה? אז זה מתחיל עם זה, בשנה שלפני המלחמה. בעצם אתה נלחם מאבק פוליטי, אתה כרמטכ"ל, או שראש שב"כ, בחירי המטה הכללי, ראש אמ"ן, ראש חטיבת המחקר, במה אתה נלחם? אתה נלחם במאבק פוליטי שהוא איננו עניינך. הוא לא עניינך. זה שבחוץ עומדים מיטב הגנרלים ויוצאי השב"כ והמוסד, שהיו ראשי הארגונים האלה, ואומרים, עוד צעד אחד, ואם עכשיו פסקת ההתגברות וזה, אז עכשיו אנחנו הופכים את כל המדינה, ולא באים יותר לצבא וזה. בסדר, אתה בתוך הצבא. תרכין את הראש, תהיה חייל, גם אם אתה אלוף, גם אם אתה רב אלוף, ואל תתערב. אבל אני מזה, בשנה הזו, הפעלת לחץ כבד על הממשלה, לעצור את תהליך הרפורמה. איך הם עשו את זה? באמצעות צלצול בפעמונים. אמרו, אם אנחנו נבהיל אותם, שתהיה מלחמה, אז הם יגידו, אוקיי, אנחנו לא רוצים להיכנס למלחמה, בואו נעצור את זה, וזה לא עבד להם. אז זה חיבוק הסרבנות, אבל כאשר בתוך המלחמה, אתה לא חותר בכלל להשיג את יעדי המלחמה. לא חותר. משנה את השיטה לפשיטות כבר בינואר 24. ואחר כך מוכר את כל העניין הזה שדיברנו עליו, עוד לפני רפיח, פה נסגור את המלחמה, ואם יש מלחמה, אתה מדליף את הביפרים על מנת לסכל את זה. ואחר כך האירוע הזה עם ארי, שלא ב100%, אם יש יותר מזה, 1,000,000%, זה אירוע חמור, משמעתי בתוך הצבא. ואני שפטתי כאלה אנשים, שחרגו מסמכות, עקפו סמכות, זהו, בזה זה נגמר, הוא לא סיכן את ביטחון המדינה, הוא אגב לא נאשם בזה. הבן אדם מוצא את עצמו במעצר הזוי, שאני לא יודע, אולי לראשי המאפיה ככה עוצרים אותם, חקירות הזויות, לאורך זמן, ובסוף גם עם כל מה שדיברנו, אני קורא לזה השחיתות בתוך בית המשפט העליון, שופטים אותו, שישאר בכלא, עד תום ההליכים. בוא באמת נרחיב. יצאנו, זה, מי יזם את הכל? אתה שאלת על הפיכה. כן, אז זהו, בוא נמקד את זה. אז אתה אומר בעצם שהשב"כ, שני הדברים שנגעת בהם עכשיו, דברים שהכי מעניינים אותי, שאני אשמח שנדבר עליהם. אחד זה בעצם השחיתות במערכת המשפט שתומכת את הדבר הזה, אבל גם אתה אומר, ניסיון הפיכה של השב"כ והמטכ"ל. אז תבהיר לי בבקשה את שתי הדברים האלה, אפשר להתחיל מהשב"כ והמטכ"ל, לסגור את מה שהיינו, ואז אם אפשר שתלך באמת לשחיתות במערכת המשפט, ואיך היא קשורה לכל הסיפור הזה, מרתק. אז ברגע שהאנשים האלה, שאני קורא להם דור המדבר, יש להם את השורשים האלה, והם בעצם אנטי נתניהו והמדיניות של הממשלה. הם לא בעד הרפורמה והכל. אז זה מתחיל עם כל מה שקרה לפני, ואז אתה רואה שתוך כדי המלחמה, כאשר משהו לא מוצא חן ביניהם, הם יכולים להתלבש עליו, וזה האירוע הזה של ארי בפלדשטיין,
הולך הרמטכ"ל, מדבר עם ראש השב"כ, באירוע דרך אגב שהרמטכ"ל יכל לסגור בצבא ב4 שניות. כולל אפילו להכניס אותם לכלא, 30 יום, 60 יום, לגמור עניין, זהו. אבל עושים מזה רעש. אבל עושים מזה, והיועמ"שית כמובן מצטרפת, כי חלק מההפיכה הזו, פרקליטות, אין מה לדבר, זה חלק ממערכת המשפט. כולם אבל ביחד? כולם ביחד, לא בזה שכולם תאמו אחד עם השני. כולם ביחד, כי יד רוחצת יד, מה שנקרא, אנחנו באותה סירה. כשהיעד הוא ברור, לעצור את נתניהו. היעד הוא ברור. הרצי הרי לא רוצה להילחם בצורה שהוא רוצה, זה לא מתאים לו. ומופעלים עליו לחצים. הוא גם במערכת יחסים אחורה מאוד עוד לפני המלחמה עם נתניהו. הוא לא רוצה לראות אותם שהם עולים עליו באחת הפעמים הלפני האחרונות. כי הוא כבר מבין שזה פייק. אז מערכת יחסים אחורה, עכשיו הוא גם לא מעיר אותו באותו לילה והם מתעוררים לבוקר. האמון לא היה קיים בכלל. אז תבין שזה מערכת של אחד נגד השני. כשהרצי מגייס את האמריקאים לטובת איך שהוא רוצה לסיים את המלחמה, יחד עם גלנט, מה זה? זה קבוצה חונטה נגד נתניהו. ותוסיף לזה את מה שהיה בהתחלה לאורך חודשים רבים, את גנץ ואייזקוט בתוך האירוע של הקבינט שהצטרפו לממשלה. אז אתה מבין שיש פה עניין. עכשיו, יש כביכול כל השיטות, כל הכלים קשרים לעניין הזה. ולכן לקחת אירוע כל כך טקטי ושולי, יחסית להדלפות האמיתיות שהיו מי הבחירים האלה של האלופים, כולל מצוות המשא ומתן, שבוודאי הרצי יכל להגיד לשב"כ, תחקרו מה קורה שם. הדליפו שם דברים קשים, על מנת להשפיע גם על הציבור. לא שונה ממה שהאשימו את פלדשטיין בעניין של הביד הגרמני ונתניהו, אותו רעיון. למה זה ככה? כי המערכת הזו היא בסוף מחוברת מבחינת תפיסת העולם שלה, היא יודעת מהר איך לפעול, וכאשר מרים טלפון מי שהרים ומדבר עם שופט בכיר בעליון, ואומר לו תשאיר אותו במעצר, זהו, גמרנו. אפילו לא קורא לו לדיון, אתה מבין, זה בטלפון נסגר. אז לפני שנתעמק יותר במערכת המשפט, שזה ממש מעניין, אתה בעצם אומר שהבכירים, הרצי הלוי, ואני אשמח להבין איך השב"כ קשור לכל הסיפור הזה, בעצם ממש ניסו, אתה אמרת באופן ברור, מנסים להפיל את נתניהו גם בהקשר אישי, אבל גם בהקשר ממש של הקווים שהוא מוביל וחוסר הסכמה איתם. אז זה בעצם זה ניסיון ההפיכה, לקחת את השלטון בדרכים עקיפות. כן, ברגע שאתה בעצם, לצערנו הרב, צריך לקרוא לזה, זה שני שעירים לעזאזל. אנשים זוטרים, ארי ופלדשטיין, אנשים זוטרים במערכת, שהפכו להיות צעירים לעזאזל, על מנת להוציא אולי איזו עסקת טיעון, שתפיל את לשכת ראש הממשלה, וראש הממשלה בראש, באמצע מלחמה. זה ניסיון הפיכה באמצע מלחמה. תקשיב, זה במקומות אחרים, זה בגידה ומאסר עולם. וזה ניסיון הפיכה. עכשיו, גם השב"כ וגם רונן בר וגם הרצי, באמת ובתמים רואים את עצמם כשומרי הסף. גם תוכים להגיד להם את זה. מפני הממשלה. כן, הם שומרי הסף. אותם שומרי סף של הרפורמה וכל הדברים, בדיוק הם. הם הרבה יותר, כי הם עכשיו בתפקיד. אז אתם אלה שצריכים לשמור את הסף. תעזור לי להיכנס לראש שלהם אז. מה זה אומר? אתה אומר ממש שבעיניים של עצמם, רואים את עצמם שומרי סף של הממשלה, כהם מגני העם מפני הממשלה? כן, הם מגיני הדמוקרטיה. הדמוקרטיה. אפרופו סרבנות שדיברנו, הם אלו שיכולים לעצור את הטירוף, ראש הממשלה, הטירוף, השחיתות, כל מה שהדביקו לו, זה מסע ציד מטורף, כן? עכשיו, יכול להיות שחלק מהדברים, לאורך השנים, היו בצדק בהתנהלות כזו או אחרת מצד ראש הממשלה. אבל זה שמיים וארץ, זה קיצוניות מטורפת. קיצוניות מטורפת. הלכו לאירוע הזה, הם באמת ראו את עצמם כשומרי הסף. אגב, אני מכיר מתוך חדרי חדרים, בצמרות האלה של הרמטכ"ל וזה, ככה מדברים שם, זאת השפה. אנחנו שומרי הסף. נגד מי? נגד ראש הממשלה. אז הוא רוצה עכשיו ללכת להכניס אותנו לעזה, שאנחנו נשלוט ברצועה? לא יקרה. אנחנו נסביר לו שזה X מיליארדים, עכשיו צריך לגייס עוד 15 אוגדות מילואים, ואנחנו לא זה ולא זה, וזהו, זה נגמר. לא יקרה. עכשיו נעצור את המלחמה, כי זה עסקת החטופים. עכשיו, שהוא אומר, החטופים
שווים, בוודאי צריך להחזיר אותם, חיים ומתים, אבל יש לנו מטרה עוד לפני זה. לא, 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 לא. המטרה שלנו זה קודם עסקת החטופים, ואז נעצור את המלחמה גם בלבנון. כלומר, ההפיכה היא מכל כיוון, והם מאמינים בכל ליבם שהם שומרי הסף, הם השפויים. הם אלו שבאמת מנהלים את המדינה. ושני אסירי לעזאזל, להלך עם המשפחות שלהם, שאני מלווה אותם כבר תקופה ארוכה, זה נורא. זה נורא, וכולם משתפים פעולה. ראש הממשלה, אני אומר את זה בהרבה פעמים, זה חשוב להגיד, הגיש בנובמבר מכתב ליועמ"שית, ששם יש רשימה של הדלפות, ואני מכיר את זה מקרוב. בדצמבר הוא תזכר אותה, ביקשתי לחקור שורה של הדלפות, ואירועים שונים קשים מאוד, קשים, פגיעה בביטחון המדינה, שהסיפור של פלדשטיין והארי זה מתגמד ליד זה. עד היום הוא לא קיבל תשובה. תשובה ברמה של בודקת. איך אתה מסביר? בודקת, אדוני ראש הממשלה, או לא מתאים לי לחקור. התעלמות מוחלטת. אבל עכשיו יבוא ראש השב"כ ויגיד, בוא נחקור. תוך שנייה יש חקירה חדשה. זה חלק מהתפיסה הזאת של שומרי הסף. גם היועמ"שית רואה את עצמה כשומרת הסף נגד נתניהו. ולכן, יד אחת עם הרצי, יד אחת עם רונן בר, יד אחת עם השופטים של בג"ץ. כולם כאלה. אני מבין, אוקיי, אז גם אני... כל הזמן אתה... אז אתה מבין עכשיו למה הממשלה לא שולטת? כן, אני ממש מבין. אנחנו נוגעים במלא דברים שכל פעם נפתחים לעוד כיוונים, צריך לשמור על זה באיזה סדר עושים את זה. אז תסביר לי בבקשה יותר לפני שניכנס למערכת המשפט עם היועמ"שית, ואיך כל זה מתחבר אחד לשני, כי זה נשמע לי כמו ניצול של כשל מערכתי, בשביל שהם יוכלו להשתמש בכל הגורמים האלה למאבק שלהם, אבל מה גורם, וגם לפני שניגע בזה באשמה שלהם, על השביעי באוקטובר, ואיך השב"כ והמטכ"ל ביחד קשורים לסיפור הזה של המחדל, תסביר לי יותר את המעורבות של השב"כ בבקשה? בהסתכלות הזאת, רונן בר כראש השב"כ, והרצי הלוי, איך ההסתכלות שלהם מתחברת, ולמה? מבחינת תפיסת העולם? מבחינת בפועל יותר, הפרקטיקה של איך הם משתמשים בזה. אז זה מתחיל מתפיסת העולם של שומרי הסף כנגד הדיקטטורה המאיימת של נתניהו, וכל מה שבעצם היה בקמפיין שאנחנו מכנים אותו קפלן, זו תפיסת העולם שלהם. אז זה הולך לפרקטיקה. אבל של האינדיבידואלים זה הם עצמם או שזה כל המטה? זה רוב הצמרת. רוב הצמרת בשני המקומות. לכן לא ראית אף פעם מישהו שקם. תראה, מלחמת שלג, ב-82, בשלום הגליל, קם אלי גבע, אלוף משנה, ואמר לו, לא מוכן. אגב, הוא קם המחנה השני, המחנה של, תקרא לזה שלום עכשיו של פעם, ואמר, המלחמה הזאת בעיניי לא, זה קם והלך. נשפט, לא נשפט, וזה, אבל הוא כאלוף משנה, בכיר, מפקד, נדמה לי שהוא היה מפקד חטיבת שריון או משהו, הוא קם והלך. ראית מישהו כזה? בשב"כ, ראית מישהו כזה בצוות החקירה של ארי, של פלדשטיין, של אחרים, במעצרים, אפילו זוטרים. אז נכון קודם כל שזה פרנסה. האנשים גם מסתכלים על החיים שלהם, על המשפחות, על הפנסיה, על הכל. זה אירוע קשה לקום. אבל תראה, אלוף במטה הכללי, שמבין שכבר הוא יוצא מסודר בחיים. ולא בטוח בלשון המעטה, אני אומר, לא בטוח שהוא יהיה רמטכ"ל. הוא לא קם ומדבר, אף אחד לא קם ודיבר. בפנים, בחדרי חדרים כן, אבל מישהו יקום ויעשה מעשה על מנת שכל התקשורת תראה, שכל עם ישראל יסתכל ויגידו, אוקיי, זה נחמד בחדרי חדרים להעביר ביקורת כזאת חצי לשון. פה צריך אירוע, וזה לא קרה, זאת אומרת, אז כן, הם רואים, הרוב מגבים אותו. הרוב מגבים גם את הרצי וגם מגבים את רונן בר בסביבה הזו, של כן, אתם שומרי הסף, זה התחיל עוד מזמן, ברפורמה, זה מתעצם עכשיו, אל תיתנו לו לצאת מהאירוע הזה לראש הממשלה, ובסוף לוקחים גם את האינדיבידואל, את הפיון, את ארי או את פלדשטיין, ועליהם בונים את הכל. כי אם יש אפשרות להוציא פה איזו עסקת טיעון ולהוציא את נתניהו, יאללה, בוא קדימה. אז איך זה מתקשר ליועמ"שית ולמערכת המשפט? שהראש הוא אותו ראש, תפיסת העולם היא אותה תפיסה. גם היא רואה את עצמה כשומרת הסף מפני נתניהו, ולכן היא מתנהלת בצורה כזו. אבל זה לא יעלה על הדעת שראש ממשלת ישראל יכתוב לך מכתב, ולא תיפתח ולו חקירה אחת.
יש שם אירועים קשים מתוך הקבינט, אירועים קשים מצוות משא ומתן, רשימה של דברים. ולא תיפתח חקירה אחת. ושהשב"כ לא יבוא. מה זה ביטחון המדינה? למה? כי ההדלפות האלה הן הדלפות של שומרי הסף. כלומר, נועדו להפעיל לחץ על נתניהו בעסקת החטופים. נועדו לייצר שהוא כביכול זה שמטרפד את זה, שהוא כבר יכל לעשות את זה כמה חודשים עוד לפני, אפילו במאי, זה יצא עכשיו בתקשורת במיליון מקומות. אז שומרי הסף זה באמת, יש איזו קונוטציה של כזה גיבורים, הם מסתכלים על עצמם כהטובים אל מול הרוע, כאילו. בדיוק כך. הבנתי. אז טוב, אז זה מרתק בפני עצמו, וזה באמת דברים מטורפים. אני רוצה שתסביר לי יותר על המחדל של 7/10. איך המטה הכללי, איך המטכ"ל והשב"כ פשוט, מה הם גרמו, מה החלק שלהם בכישלון, בצד הזה של ההסתכלות, זאת אומרת, עם ההקשר של ניסיון ההפיכה והקונספציה שהם היו בה. לצד הקונספציה המאוד עמוקה הזו, מסתתר הביטוי שאמרתי, זה כבר לא צבא. זה גם לא שב"כ. זה כבר לא צבא. מי החייל הבודד שלא מסתובב עם הנשק שלו? מערום נשקים במוצא בשבת, מישהו שומר, ואנחנו זה תצפיתניות בלי נשקים. קו המגע גם עם היישובים והנשקיות. זה מתחבר דרך אגב גם לצבא, זה הכל תפיסת הצבא. טנק שלא נמצא בתוך התעסוקה המבצעית השוטפת, ומביאים אותו על מוביל, והקנה שלו סגור, והוא נתקע. זה נורא הדברים האלה, זה נורא. אני יכול להביא עוד ועוד דוגמאות, איך נראה בכלל מוצב, זה לא מוצב ללחימה. זה משהו שהוא חיה שאף אחד לא ימציא אותו. זה צה"ל חתום על הפטנט הגאוני הזה. והוא נועד בדיוק בתפיסה הזאת, שאנחנו כל היום מתגוננים. המוצב לא נועד להגן, ואז הוא נלחם מתוך המוצב. המוצב עצמו זה כיפות כזה שסגור, שרק לא יפגעו בו. הוא מוציא כוחות לפעילות, אבל ועוד ועוד ועוד. אז זה לא צבא. אין כזה דבר בצבא שאתה תחשוב שיש פה פוטנציאל ייחוד זירות ואיומים, ואתה תצא להדממה כזו. לא תשאיר כוננות ברמה מטורפת, או תבטל את ההדממה. זה לא צבא. וזה לא צבא שאתה מקבל חומר מודיעיני בלילה, ואתה לא מדבר עם איש מודיעין. איך יכול להיות שאתה לא מעיר את ראש אמ"ן? לא משנה מה הוא היה, איפה הוא היה, כן היה אלת ציפורים. 5 דקות היית על הקו, נגמר. זה רמטכ"ל. מקצועי. וגם מנהיג. זה לא הרצי. ראש חטיבת המחקר, לא תעיר אותו. מפקד 8200. הרי יש לך את כל המידע. עם מי אתה מתייעץ עם עצמך? אז אתה מתייעץ עם הדרג התחתון של פיקוד דרום, כמה נוגדה, כמה פיקוד שם וכאלה דברים, שב"כ, אבל איפה המקצוע? איפה המקצוע? יש לך איזה חשש לחדירה? למה לא כולם מרים? למה לא כולם נותנים שחר? מי שמך עכשיו שאתה תגיד שהחומר המודיעיני יותר ערכי וזה? ודרך אגב, גם אם אמרת שהחומר המודיעיני יותר ערכי, חיינו את זה, אני חייתי את זה 18 שנים בלבנון. יש 1,000,001 תרגילים שאתה יודע לעשות, תרים תאורה באיזה מקום, הם התחילו לדבר, תירה לאזור של שטח פתוח, תרגילים של כיתה א', תעשה משהו. אין מקצוע. המקצוע נגמר. וברגע שהמקצוע נגמר, זה נכון גם לשב"כ. אין דבר כזה שאתה מתעורר ל-500-700 קילומטר של מנהרות מסועפות מתחת עיר שלמה. ואתה לא מודע לזה, אתה מודע רק לקטעים מאוד. זה אומר שאתה לא במקצוע הנכון. כי במקצוע הנכון, אם תיקח רק את ההיקף אלו שהם לא רק שותפי סוד, אלא עסקו בבנייה. מהקריאה, הוצאת החול ועד לא יודע מה, אינדוס זה חתיכת אירוע שם. עם פתחי עברור, עם דלק, זה מפלצת, זה עיר. אתה לא יודע, זה כלום, אתה לא במקצוע הנכון. אז בעצם הבעיה היא מחדל תפיסתי, זאת אומרת, הבעיה הייתה בתפיסה ולאו דווקא בפעולות עצמם. כשאני מתכוון למקצוע זה הכל. אני נתתי את הדוגמה ממש ביומיים האחרונים על אותו כתב"ם שלנו, שהיה באוויר. נכון, לא פרקו אותו ולא הסתכלו עליו. אבל אני יודע שלקחו אותו לשב"כ לעקוב אחרי בכירים, שאם קורה משהו יעשו איזה סיכול ממוקד של בכיר, כי זה המקצועיות שלהם. אבל אם אתה איש מקצוע, ויש לך רשימה של סימנים מעידים, שלח את המזל"ט לשם. יש לך עכשיו עיקונים של סימים שקפצו בעזה, שלח את המזל"ט. אולי תראה שם איזה 50 טנדרים, אופנועים, טנדרים לבנים, אולי תראה את זה. יש לך אינדיקציה שפתחו את כל בורות השיגור,
זה לא דבר רגיל. חמאס לא פותח את הבורות שיגור, אלא אם הוא רוצה לבצע ירי מסיבי. ויש לך פה מסיבת נובה. שלח את המזלה, תראה אם זה נכון. תבדוק את כל הדברים. ברגע שהיית רואה את זה, זה עוד הרבה לפני התצפיתניות. היה לך מרווח של גם התראה בזמן, וגם זה שובר לך את הקונספציה. איך תשבור את הקונספציה אם אתה לא הולך לאמת, להזים, לשלול את המידע שהגיע בצינורות מאוד, אתה יודע, תקשורת, סייבר, לא חשוב. כן. זה אירוע שהוא חסר מקצועיות מכל כיוון שלא תבחן אותו. אגב, גם אם אתה חושב שתהיה חדירה ליישוב אחד, חטיפת חייל אחד, עברנו את גלעד שליט, אתה חייב לעשות סדר פעולות. חיל האוויר היה צריך להיות כבר על הרגליים. על החייל הבודד הזה, שלא לדבר על יישוב 2, שזה גם היה כאופציה. כלומר, אתה מעביר את הלילה הזה בחוסר מקצועיות מוחלט. עכשיו, חוסר המקצועיות הזה, זה לא התחיל היום. זה לא התחיל היום. אם חייל נמצא בעזה ומושכים לו את הנשק ויורים והורגים, זה כבר מלמד אותך על הכל, זה קרה הרבה לפני המלחמה. אתה מבין? אין מקצוע. המקצוע נעלם. אז זה המהות של המחדל הזה לדעתך? המהות של המחדל הזה זה הכל, זה דור המדבר שיצק לנו את כל התפיסה הזאת לאורך 35 שנה. זה העובדה שהחריבו לנו את צבא היבשה, ולא היה אפשר לשחק איתו מבחינת לשחק, זה לא מילה טובה, כן, אבל להגן ולתקוף. זה עיבוד המקצועיות, כי הרי אתה כבר לא צריך באמת להילחם. יש לך כטב"מים, יש לך מערכות מודיעין משוכללות, יש לך חיל אוויר חזק, יש לך חימושים מדויקים מטורפים שיכנסו לסנטימטר בתוך החלון. אז אתה לא צריך להילחם. אז אם אתה לא צריך להילחם, אז החייל בחיר, בשריון והכל הוא ככה, הכל ככה. עכשיו תראה, זה לאורך שנים. שאתה מתעורר בבוקר השביעי באוקטובר, זה כבר תוצאה של לילה של אנשים חסרי מקצוע, הם לא אנשי צבא, אולי איזה תאגיד, חברה אזרחית בעם, אני לא יודע איך לקרוא להם, כי ככה לא מתנהג צבא שבכוננות, וככה נראה בהדממה, זה הפקרות. ותראה איזה נס ככה לנו מבחינת הצפון. אם הצפון היה נפתח, אגב, איך אתה מבין שזה לא צבא? אתה פשוט יכול לדמיין את עצמך מעל עמק החולה, באזור היפה עם הציפורים. תעלה למעלה עם רחפן, תעלה, תסתכל ימינה ותסתכל שמאלה. כשאתה מסתכל למזרח, ימינה, רמת הגולן, אני קורא לזה הקרקע מדברת. מה זה הקרקע מדברת? ביצורים, תעלות נונטט, מיקוש. כאילו ערוכים למלחמה של פעם שהצבא הסורי ייכנס ויכבוש אותנו. אתה מסתכל שמאלה, מערבה, לרכס רמים, כל האזור הזה, בקעת קדש, רכס רמים, מנרה, משגב עד מטולה, אתה לא רואה גרגיר של קרקע מדברת. הכל יפה. מטעים, קרמים, חקלאים עובדים. זה בסדר גמור, זה חיים. אבל איפה מערך ההגנה? כשהקרקע לא מדברת, כשהקרקע שותקת, אין לך תעלות, אין לזה. זה לא, דרך אגב, לא מילים של פעם. הייתה שם דיוויזיה מוגברת שהייתה צריכה לכבוש את כל הצפון. אז בסדר, זה לא עם טנקים. אז מה? כבשו לנו את החרמון הסורי, פוץ' קומנדו. מלחמת יום הכיפורים. אז זה אותו אירוע, והקרקע שם, אני הסתובבתי בימים הראשונים, נכנסתי למפקדות, דיברתי שם עם כל מיני חיילים מפקדים. אתה יודע כמה זמן לקחת שהביאו את הכלי ההנדסה הראשונים לסלול דרכי אפר שיהיה לטנקים עמדות בשטחנו? הרי מה הרעיון של קרב הגנה? שקו המגע ייפרץ. לעולם הוא ייפרץ. ואז אתה מבצע איזה קרב הגנה, נסיגה והשעיה. יש כל מיני ביטויים, שאגב זה לא צבא, הם לא מכירים את ה... אז אם הקרקע לא, מה אתה בעצם אומר? שאתה בכלל לא חושב איך אני מנהל קרב הגנה. אין תוכנית כזאת לקרב הגנה. ולכן בחודש הראשון, אם לא יותר אגב, היו ריכוזים של טנקים וכל זה, שאם חיזבאללה היה גם אחרי חודש, נותן מכת אש קשה. היו המון נפגעים בבסיסים, לא חשוב איפה שנערכו לאורך הגבול, בעומק של 5 קילומטר. הם היו נכנסים עם מקל, תרמיל וממייה, כמו שאומרים, ומטיילים על כל הגליל. למה זה? כי אין מקצוע. אין מקצוע, המקצוע עבד, והמקצוע הוא בעיקרו צבא היבשה, כי הוא הוביל. ובעיה שאין לך מקצוע, ואתה כל היום במבצעים מיוחדים, ואתה בחיל האוויר וזה. אז זו הסיבה של 7 באוקטובר. הכל מתחבר, המודיעין, המבצעים, החיילות, המקצועיות, הכל מתחבר. זה מתחיל מהתפיסות הכי זה של דור המדבר, ויורד עד לחייל הבודד, שבסוף לצערנו נשחט במוצב,
בגלל שהצבא הפסיק להיות צבא. כמה הרשות הפלסטינית ידעה על מה שקרה ב7/10 מלפני, וכמה בעצם התפיסה שלנו לגבי הרשות היא מוטעת. מה אתה חושב על כל זה? אין לי ספק שהרשות הפלסטינית זה לא כפי שרואים אותה פרטנר לכל מיני רעיונות של שתי מדינות, שתי עמים, או כל מיני פתרונות אחרים. זה גוף חלש, גוף שלא משקף את רוב העם. אני לא יודע כמה הם ידעו, אני לא מכיר זה. אני חשבתי ככה במשפט של ארי, בכתב אישום, אני חשבתי שזה הרשות הפלסטינית. שינית את דעתך? טעיתי. זה היה מושחר כזה, וזאת הייתה תפיסת המחשבה שלי באותו זמן. מה זאת אומרת? אפשר שתסביר לי מה בדיוק? היה כתוב משהו על מעורבותו של גורם באירועי ה7 באוקטובר, עם קו שחור כזה על הגורם, שזה היה נראה ארוך כזה. אני חשבתי שזה גורם, אמרו לא מדינה, וגם לא בן אדם. אז אני חשבתי שזה הרשות הפלסטינית. אני לא יודע בוודאות, כי לא ראיתי את הכתב אישום, אז אני לא יודע בוודאות שזה לא. אני היום מעריך שזה לא הרשות הפלסטינית, כפי שחשבתי אז, וגם כתבתי את זה. אז יכול להיות שזה קשור למודיעין המצרי, למרות שמצרים זו מדינה. ולכן יכול להיות שפשוט אמרו את זה, זה לא זה, זה לא זה, אבל אלה היו אמירות בעל פה, ומה שכתוב, כתוב. עכשיו, ראש המודיעין המצרי קיבל מידע ישירות מסינואר במהלך, לפני חגי תשרי, לפני החגים של הסיפור של אוקטובר 2023. והוא אומר שלאחר החגים יקרה משהו גדול מאוד שגם ישפיע על מצב האסירים בכלא הישראלי. כלומר, חוץ מלבוא ולהגיד תאריך מתי אני בא ומתי אני עושה, הוא כבר נתן לך את ההתראה מוגשת על מגע של כסף. ראש המודיעין המצרי הביא את זה לראש השב"כ. המודיעין זרם גם בתוך המערכות של הצבא והכל, זה לא איזה מידע שלא היה ידוע. האם ראש המודיעין המצרי היה בקונספציה? כן. הוא היה בקונספציה בדיוק כמו כולם, כמו כל ראשי מערכת הביטחון. אבל הוא, ולכן אין סתירה בין זה שהוא העביר את המידע הזה של סינואר, לבין האירוע הזה שהוא היה בקונספציה, וחשב שאוקיי, אמר, אבל התרברב ולא זה, וסתם לא התייחס אליו. אז זה לגבי הסיפור הזה של מי עומד שם בכל האירוע הזה שבסוף מתחבר גם למשפט הזה. הבנתי. זאת אומרת, אין באמת קשר ישיר בין מה שקרה ב7/10 לבין הרשות. אנחנו לא יודעים דבר כזה. אני לא מכיר מידע קונקרטי, ובדקתי את זה אחרי זה, אחרי שכבר אמרתי וכתבתי וזה, בדקתי את זה. טוב לדעת. והבנתי שלא, אין מידע, לפחות אין מידע ברשותנו, שהייתה איזושהי מעורבות, או אפילו ידיעה של הרשות, על 7 באוקטובר. מצד שני, אנחנו עדיין בקונספציה בעיניים מטורפת ביהודה ושומרון. אם אנחנו לא מבינים שג'נין צריכה להיראות בדיוק כמו ג'באליה, אז יש לנו בעיה. כי מה בעצם אנחנו אומרים? כמו השיטה הישנה שדיברנו על ההרתעה וכל הזה, אנחנו פועלים ביהודה ושומרון כבר לאורך שנים בשיטת כיסוח הדשא. זה גם ביטוי שקיים בתוך הצבא. כלומר, צומח איזה תא טרור, אתה נכנס לשכם, נכנס לג'נין, נכנס לחברון, לא חשוב מה, ואתה מכסח את הדשא כל פעם. וברור לך שהתאים האלה ימשיכו לצמוח. התפיסה הזאת היא תפיסה בעיניי שעבד עליה, כן, די, גמרנו. במיוחד בצפון השומרון. למה? כי בצפון השומרון הוא היה חלק מההתעתקות. אז זה אומר שנתת להם את ההזדמנות. כמו שנתת בעזה את ההזדמנות, אתם יכולים להיות סינגפור של המזרח התיכון, אותו דבר בג'נין. וגיבית את הרשות, ונתת להם לפעול שם באופן עצמאי, ואפשרת את הכספים. אז מה קיבלת בג'נין? ראית. כן. אז למה לא להיכנס עכשיו עם כל הדינאים, להעביר את כל האוכלוסייה שיש שם, כל האוכלוסייה שיש להם, לרמאללה, שישנו באוהלים מסביב לבניינים של הרשות, לממשלה שלהם, ושג'נין אתה משטח ובונה ומתחיל לבנות שם התיישבות ישראלית שתתחבר עד הגלבוע. זו תפיסת עולם שצריכה להיות ביהודה ושומרון. למה? כי זה מה שהפלסטינים מבינים. ברגע שהם מבינים את הדבר הזה, התא טרור בחברון, יחשוב רגע, יגיד, רגע, מחר זה אני. עכשיו, זה כבר
משנה לך את כל תפיסת העולם והמדיניות, ויוצר לך איזה מנוף לחץ אחר לגמרי ביהודה ושומרון. ואם תמשיך, אז אתה תמשיך להיכנס לג'נין, ופעם אחת חלילה נהרג חייל, ופעם נפצע, ופעם זה, ותמשיך עוד פעם. התיישבות זה מה שבעצם יפתור את זה, לא קודם כל, כן, קודם כל הריסה. אגב, שיטת עזה, הריסה, גירוש והתיישבות. זה המענה נגד טרור. אתם רוצים לחיות טוב? קיבלתם את ההזדמנות. אגב, היה תקופה שבנו שם במלון, בלונה פארק, אני מדבר איתך ככה, עוד שאני הייתי קצין המודיעין של פיקוד מרכז, 2008, 9, 10, סלם פייד היה ראש הממשלה, עבדנו איתם בזה, אז באמת בנו שם כבישים והכל, אבל למרות שגם בתקופה ההיא שהם סגסגו, והפכו את ג'נין למשהו אחר, קטעי הטרור נשארו שם באותה רמה. ג'יהאד איסלאמי פלסטיני שולט שם ביד חזקה, וכל מיני ניצי פתח למיניהם. הטרור שולט. אז זה לא יכול לעבוד ביחד. או שאתה באמת הולך לסינגפור, או שאתה משחק גם וגם, ומתחת לפני השטח אתה מחזיק את כל הדבר הזה. מעניין, אתה אמרת כיבוש, גירוש והתיישבות, זה אחד מהסלוגנים שפייגלין רץ איתם עכשיו, והוא דמות שאני ממש, אתה יודע, הוא מאוד בולט בדברים שהוא אומר, אני מאוד מעריך את האמת שלו, אבל הוא מאוד מאוד שונה מבנימין נתניהו, בהרבה מהקווים שהם הולכים בהם. מה אתה חושב על בנימין נתניהו ועל הקו שלו כמנהיג? האם לדעתך הקו חיובי מעבר לרדיפה הפוליטית שהוא עובר? אני חושב שאני מסתכל על זה כיותר איש מקצוע בצד הביטחוני. אני יכול גם לתת לו דברים אחרים, אבל אני חושב שיש לנו בעניין הזה של המדיניות ותפיסת הביטחון של ישראל, פעמיים נתניהו. נתניהו של עד 7 באוקטובר, שהוא חלק מכל התפיסה הזאת של ההכלה וההרתעה, וניתן לאויב כסף, אז הוא יוכל ביום מן הימים להיות אולי סינגפור. כלומר, זה התאים לו. כמו שנקרא, לנהל את המשבר ולא לפתור אותו. אמרו את זה ברשות הפלסטינית, בהתנהלות שם, איראן, שאתה הולך לשרשרת של סיכולים יפים אגב, של המוסד בכל מיני דברים, אבל אתה יודע שזה לא מה שעושה את המהפך, מהפך דורש תקיפה. ואני חושב שזה לא היה קורה לו לולא 7 באוקטובר. אז זה אני הייתי אומר לחובתו, אבל אני זוקף לזכותו שבפן הזה הביטחוני הוא התעורר. זה מה שאני זיהיתי במלחמה. זיהיתי אדם שהתעורר ורוצה לנצח. אז אתה יודע, הנשמות הטובות באו ישר, אמרו לי, אז אתה חושב שזה באמת מעניין אותו? הוא רוצה את הכיסא, אז עכשיו הוא רוצה לנצח, זה ייקח עכשיו 2-3, אז הנה הוא יושב על הכיסא רק על מנת לנצח, זה תירוץ. אני לא התרשמתי כך, היו לי לא מעט פגישות, לא התרשמתי, והתרשמתי בן אדם שפתאום ירד לו הסימון. פתאום הוא מדבר על הדברים שעכשיו דיברנו בפודקאסט על הצבא, ומספר סיפור על עצמו, שהוא היה בקורס קצינים, והוא בא סרט מטכ"ל, הוא מספר, נתנו לי תרגיל, שהוא כמו תרגיל של גדוד, לא הבנתי בכלל מה מדובר. ואני מבין שזה הצבא, ומה שאנחנו עשינו היה חשוב, היה מיוחד, אבל זה טיפה בים, זה לא הצבא. עכשיו תראה, ראש ממשלה מדבר ככה, ונותן דוגמאות מהעבר שלו הצבאי. אתה מבין שירד לו הסימון, אתה מבין שהוא זה, וגם איך הוא לקח את האירוע הלבנוני. אני לא ראיתי מדינאי, ועבדתי עם לא מעט ראשי ממשלה, ושרי ביטחון, במיוחד בשנים האחרונות שלי בצבא, שכבר הייתי בכיר, לא ראיתי לימוד כזה לעומק. לא ראיתי לימוד כזה, הוא התלבש על הנושא של חיזבאללה, ולמד לעומק. אם מישהו חושב שהדרג המדיני מכיר את האויב, הוא טועה. הדרג המדיני לא מכיר את האויב. הוא יכול להכיר אותו ברמת ויקיפדיה. הוא יכול לראות תוכניות אופרטיביות של צה"ל ולהבין שיש מערך רקטות וסוגים. מה זה למעלה, בקרם של השמנת. לרדת למטה, עכשיו למה הוא היה צריך לרדת למטה? בשביל לקבל את הביטחון. לקבל את הביטחון שאנחנו יכולים. כי באים ועכשיו, רואה כותרות של 15,000 הרוגים, רואה כותרות שכל תל אביב זה מה שהוא אמר לגלנט בתחילת המלחמה. גלנט מספר את זה. על ההצעה הזאת ב-11 לאוקטובר, שטוב שלא הלכנו לאירוע המטורף הזה של גלנט, כי הצבא היה בקריסה כזו, שזה היה מה שנקרא המסמר האחרון בארון שלנו. תרחיב בבקשה. הרי גלנט בא ומספר שהוא דחף כמה ימים אחרי ה-7 באוקטובר,
לצורך העניין ב-11 באוקטובר, לפתוח במלחמה ולחסל את הצמרת של חיזבאללה והמערך הרקטות והכל. עכשיו, יש לו בראש איזה דמיון שלא מחובר למציאות, שהחיזבאללה היה מפסיק להילחם, הוא היה מקבל מכה ניצחת. לא, חיזבאללה גם במלחמה, בהמשך, שנה אחרי, המשיך לבצע ירי רקטות וכטב"מים יום-יום. חווינו את זה. אז מה היה קורה? היית צריך לרתק את כל האוגדות צפונה. לא היית מטפל בחמאס ובעזה בכלל, עם כל החטופים ועם כל מה שקרה שם. זו מחשבה לא נכונה. אבל זה בדיעבד. אבל הוא מספר גלנט שראש הממשלה הצביע לו מהחלון שם במשרד שלו בקריה, ואמר לו על המגדלים בתל אביב, אתה רואה, כל זה ייפגע בהכל. עכשיו, מאיפה הוא קיבל את זה? זאת הייתה תפיסה של כולם. גם שלי דרך אגב. שהיכולות של חיזבאללה הם כאלה וכאלה לפגוע לנו במערכים האסטרטגיים והרגישים ביותר, ולשתק לנו את המשק. ואכן זה כך היה, זאת אומרת, אלה היכולות. ומה שראיתי אצלו כאדם, זה היכולת לרדת לפרטים. הוא שואל עוד פעם, הוא מצייר על זה, וכופתר וזה, ורושם לעצמו, ולא רק אצל בן אדם אחד, עוד מישהו שמכיר את לבנון, ועוד מישהו שמכיר את לבנון, והיה שם, ולאט לאט הוא מקבל את הביטחון, שאפשר לעשות את זה. גם ביטחון עם צבא היבשה. לא נתנו לו בהתחלה לראות את הדרג של מפקדי האוגדות באופן, כמו שאומרים, בלתי אמצעי. עמד שם מפקד פיקוד והרצי וזה, לידם הם מדברים אחרת. הם קצת מנגנים את המנגינה של המפקד. פתאום שהוא פגש אותם לבד, זה קרה כבר בשלב להתקדם, אמרו, אנחנו מוכנים ואנחנו נצליח ואנחנו נעשה את זה. ובאותו יום הוא חזר לכנסת והוא נאם, והוא סיפר בהתרגשות, פגשתי מפקדי האוגדות, זה לא אירוע פשוט לייצר פגישה כזו, שלא נמצאים שם בכירים. והייתה המון עבודה מאחורי הקלעים. וככה ראיתי בן אדם שהתעורר, שהבין את השגיאה, של כל התפיסה הגדולה שדיברנו עליה, שהבין שצריך לנצח הפעם, שהבין שאת המלחמה הזאת צריך לסיים אחרת, לא משנה מה. וגם שהבין שאין לו עם מי. הוא ראה לאורך המלחמה שאין לו עם מי. ולכן הוא היה צריך לרתום את הדרג מתחת, הדרג של מפקדי האוגדות, שהוא דרג לוחם והוא דרג נועז, והוא הצבא היפה שלנו, כל מה שנמצא מפקדי האוגדות ומטה. ולרתום אותם וללכת, וכשהוא למד את הכל ראיתי למידה שאני לא נתקלתי בה, ואחר כך אתה רואה את השלב אחרי שלב של כניסה ללבנון, למלחמה והטיפול באיראן והכל, וזה לא הסתיים. לדעתי אנחנו לפני כניסה משמעותית ונרחבת לעזה, בין אם מתפוצץ שלב ב' של עסקת החטופים, ובין אם הכל יושלם, אנחנו ניכנס לאירוע הזה. אז ראיתי אדם שלומד, יורד לפרטים, וגם התחיל להבין צבא. כלומר, הבין שהסיפור של סיירת מטכ"ל, nice to have, אבל יש לנו פה אירוע, ולאט לאט הוא נכנס לזה יותר ויותר. יצא לי לחוות חוויה במלחמת לבנון השנייה. הייתי בשני כובעים, גם סיימתי 3 שנים כראש זירת טרור בחטיבת המחקר באמן, וגם כבר הייתי סגן. ככה, כי עוד לא הגיע מי שהיה צריך להחליף אותי. והייתי 1.5 שבוע לפחות בתאי תקיפה, ומשמרות ככה סביב השעון כל הזמן, בבור של חיל האוויר. וקוראים לי, המזכיר הצבאי של שר הביטחון קורא לי. איזה 9 בלילה, אני זוכר את היום, כי נפלה רקטה ופגעה במשפחה ערבית בחיפה. אני מדבר על לבנון השנייה. ובטלוויזיה זה, ואני נכנס, והמזכיר הצבאי אומר, תשמע, אתה צריך לשבת כמה דקות עם השר, זה היה זמיר פרץ. טוב, נכנס, חשבתי שהוא רוצה עדכון של מה קורה במלחמה. והוא אומר לי, אתה יכול להסביר לי מה קורה עם חיזבאללה והכל? אז באתי עם איזשהו עזר כזה, והתחלתי להראות לו. אז הוא אומר לי, לא, אני לא מתכוון. נשארנו לבד בחדר, הכניסו מישהי כך, הכניסה עוד כוסות תה, ואני רואה בטלוויזיה את הנפילה בחיפה שפגעה במשפחה הערבית. הוא אומר לי, לא, תסביר לי מה זה ארגון חיזבאללה. אז הסתכלתי ככה, לא הבנתי את זה, אמרתי לו, למה אתה מתכוון? הוא אומר לי, תלמד אותי על הארגון. עכשיו, זה לא חלילה, ואני אומר את זה מכל הלב, זה לא חלילה שזה אמיר פרץ. אמיר פרץ הוא דוגמה, ולא בגלל שהוא לא גדל בצבא וכאלה דברים. אם אתה חושב שהוא אומר, תכיר יותר טוב את החיזבאללה, או תיקח כל ראש ממשלה אחר, לא מכירים את הארגון. דווקא אפשר להעריך אותו על זה שהוא בכלל שואל.
כן, כן, אבל אתה לא יכול באמצע מלחמה, אז אמרתי, תראה, אם נתחיל עכשיו, אני כאילו לא יודע מאיפה להתחיל, אני חייב לחזור לתת תקיפה עכשיו למטה, בבור וזה, אז איכשהו, אתה יודע, נתתי לו איזה כמה דקות, ויותר צללתי לזה, אבל אתה יודע, אי אפשר. ממש מעניין מה היו ההסברים שלך בדקות האלה. אבל כן. זה לנסות לקחת אותו למצב של עכשיו, כי אתה לא יכול להתחיל עם יסודות של ארגון. ואגב, זה ההפך הגמור מנסראללה. נסראללה הכיר אותנו כמו תקף יד. הוא אהב לקרוא כל דבר, ואת החברה הישראלית, ואת ראשי הממשלות, וביוגרפיה של כל מיני מנהיגים, רבין ואריק שרון והכל, והוא פשוט למד אותנו. זה, וגם כמובן את אזור הביטחון, ואת צה"ל, ואיך הוא נלחם, והכל, הוא חי את העניין הזה. כשהוא שולח את הלוחמים שלו, את חיזבאללה להילחם, הוא יודע נגד בי הוא נמצא. כשהוא מבין את החולשות שלנו במקומות מסוימים, עזוב, מלחמה פסיכולוגית הוא עשה, קורי עכביש והכל, אבל הוא הכיר. והחוויה שלי, כשאני מופיע לא פעם ולא פעמיים בוועדת החוץ והביטחון, בתקופות האלה, זה נוהל כזה בצבא שסגן ראש חטיבת המחקר הולך עם הרמטכ"ל, וראש חטיבת המחקר הולך עם השר. ככה זה היה בתקופתי. אז הופעתי לא מעט פעמים בוועדת החוץ והביטחון, בחלק שלי זה לדבר על האויב, לתת את סקירת המודיעין, ואתה רואה לפי החברי כנסת שיושבים שם ושרים, שהם לא מבינים על מה אתה מדבר. בגדול, הם מבינים שיש ארגון כזה, יש חמאס, יש חיזבאללה, יש לו יכולות, אתה יודע, אבל כמו שאני אומר, ברמת ויקיפדיה, אין בכלל כאלה שיש להם, אתה יודע, את הידע העמוק הזה. זה צריך להיות מישהו שהוא היה איזה ראש שב"כ או משהו כזה כמו דיכטר, שבאמת יש לו ידע בעולם הזה, שהוא ידע מקצועי, אבל הרוב שמקבלים החלטות, אין להם את זה. ולכן נדרש ללמוד. כי כשאתה לומד, אתה מקבל את הביטחון לבוא לרמטכ"ל ולהגיד, לא, אני רוצה את זה ככה, ואני יודע שאפשר. אבל אם אין לך את זה, אז הוא מספר לך סיפור ומעלה לך לחיימים. אתה ישר אומר, רגע, זה איש מקצוע. אם הוא אומר שיש לי עכשיו אלפי הרוגים בכניסה קרקעית, אני לא נכנס. או אם הוא אומר שאפשר לעשות את זה אחרת, בפתרון כזה, אם הוא מוכר לי סיפור שהוא לא יכול להשתלט על עזה, מיליארדים, אני מאמין לו. אבל ברגע שאתה איש מקצוע ואתה לומד את זה, ואתה מביא אנשים אחרים שיהיו סביבך ויתנו לך את זה, אתה יכול להתמודד עם מערכת הביטחון, וזה מה שקרה לנתניהו. זהו, כל זה אתה אומר לזכותו של נתניהו, שהוא בעצם עושה את זה. כן, זה מה שהוא עשה במלחמה הזו, הוא נפגש, אני רק אחד מהאנשים, הוא למד. מה היה בשיחה איתך? היו המון דברים, אבל אני ככה בחרתי לתת רק את הדוגמה הלבנונית, של ללמוד לעומק ולדבר על איך עושים את התמרון, ואם זה ריאלי, עד איזה קו מגיעים, מה המשמעות של התקיפה האווירית. תמיד הוא רצה לדעת את היכולת השיורית. אוקיי, הצלחנו הכי טוב שאפשר. מה בסוף נשאר להם? כמה הם יכולים לשתק את המשק מהצפון ועד מרכז המדינה, ועוד כל מיני דברים. זה המון לימוד שהוא לימוד של, אבל לא רק אויב, אתה לומד גם את התוכנית האופרטיבית, ואתה מנסה להציע הצעות כאלה ואחרות, וזה פחות חשוב הצעות, זה יותר העניין הזה של הלימוד. היו עוד המון דברים אחרים, אבל בחרתי כאילו לדבר על החלק הזה. אז מתוך מה שאתה אומר, עצם זה שהוא ככה מתנהל ולומד, ומשהו בעצם מתפקח לפי מה שאתה מתאר במלחמה הזאת, אתה יותר סומך עליו לנהל את עתיד המדינה? כן. אני היום, לאחר ההיכרות הזו, ולאחר ההבנה שאצלי קיימת, שזה נתניהו אחר מבחינה ביטחונית, אני לא הייתי אומר את זה על הכלכלה. כלכלה זה נתניהו מההתחלה ועד הסוף, ועוד כל מיני תפיסות. אבל העניין הזה של תפיסת הביטחון, שאני בא מהמקום הזה, וזה המקצוע שלי, ראיתי אדם לומד, אגב גם יש בזה גם מידת צניעות. לא אני מהר מביא את הכל ויאללה, בוא נתקדם. אלא שואל, זה ראש ממשלה בכל זאת. אתה יודע, יש את המעמד באיזה, זה לא כל אחד שנכנס ושואל עוד פעם ועוד פעם ותסביר ואיך זה ככה ואיך זה ככה. הדבר הזה מייצר אומנם אצלו את הביטחון, אבל אתה רואה אדם שלא מתבייש ללמוד. לא מתבייש ללמוד, דם אינטליגנטי, קולט עם זיכרון ויכולות וגם הבנה. ברגע שהכל מתחבר אצלו,
אז יש לו הבנה אסטרטגית, ואולי ההבנה שהייתה חסרה לו, הרובד היותר, הייתי אומר, אופרטיבי, טקטי, הוא השלים אותה. ואז הוא יכל בעצם לבוא באירוע ביפרים ויגיד להם, לא, אנחנו נתחיל. נכון, זה ייגרר למלחמה. אבל אנחנו ננצח במלחמה הזו. זה אירוע שנוסח בך המון ביטחון, ואתה רואה את ההבנה של המנהיג, ואתה רואה את השאר מסביב. איך הם רוצים לסיים את המלחמה מהר? כולם, כל המנהיגים, כולל אלה שרוצים להיות ראשי ממשלות בהמשך. אז יש פה אירוע, וכשאתה מחבר את זה למה שקרה עכשיו עם טראמפ, זה כבר סרט אחר לגמרי. כלומר, אתה מקבל רוח גבית מהנשיא של המעצמה הכי גדולה, מה שלא היה לו את זה. הוא לא צחק כשהוא אמר לביידן בציפורניים. איזה ראש ממשלה היה אומר כזה דבר, אנחנו נלחם בציפורניים גם אם לא תיתן לנו חימוש. הוא מבין שאת המלחמה הזו הוא מסיים אחרת. עכשיו, באמת זה לא מעניין שאחרים יבואו ויגידו, הוא חייב להירשם בדפי ההיסטוריה כאחד שאיכשהו אימם את השביעי באוקטובר. הרי בסוף זה עליו. כן. עם כל התפיסה שאני מדבר על תפיסת הביטחון, הוא ראש הממשלה. אני חושב דרך אגב שאין פה את האשמה. אנשים לא מבינים למה, כי דור המדבר הוביל את הדבר הזה. וזה מעבר לעובדה שלא העירו אותו באותו לילה. אז ההתעוררות הזו, והלימוד הזה, והכניסה להבנה הזאת, יחד עם זה שעכשיו סוף סוף יש לו פרטנר, ולא סתם פרטנר, הוא כבר לא צריך להילחם בציפורניים. הוא ייתן לו כמה דחפורים, דיניינים והמלח וחימוש ומה שהוא ירצה. וגם יציר וקבל עם ועדה. זה העתיד של עזה. זה כבר סרט אחר. תוסיף לזה עכשיו את החלפת הרמטכ"ל, בהמשך את ראש השב"כ, ואני חושב שאנחנו מתחילים להזיז את הספינה הישראלית, של הציונות הישראלית, של הערכים, של המקצועיות, בעולם שלי הביטחוני, אבל אני חושב שהמדינה הזו זה, הסיפור הביטחוני הוא בשורשים שלה, אנחנו מתחילים להזיז אותה בכיוון חדש וטוב, וחוזרים להיות מה שהיינו בתחילת הזה, ב-30 שנה הראשונות של המדינה הזו. אגב, כאילו שמאל. זהו, אני אשמח טיפה פה להביע, אתה יודע, התנגדות קלה, משהו בשביל להבין יותר לעומק את הסיבה לאופטימיות שלך, כי כל מה שפרסנו פה במשך הפודקאסט עד כה, קשה לי לתפוס מזה משהו מעודד לגבי העתיד. תראה לי, אם אתה יכול, איך זה באמת משתנה, ומה צריך לעשות בשביל שזה באמת ישתנה. אם צריך בכלל. התחלתי כשהתחלנו לדבר על מה הרמטכ"ל צפה מהצד, כשהוא היה מנכ"ל משרד הביטחון, ומה הוא הבין. אז אני חושב שעכשיו גם מדברים על זה שאסו יהיה מפקד פיקוד דרום, אנחנו עוד לא יודעים מי יהיה בצפון, אולי גם ראש אמ"ן יזוז, כל המערכת הזאת עוברת טלטלה. ואני חושב שזמיר ייקח אותה לכיוון הנכון. הוא ייקח אותה לכיוון של צה"ל הישן והטוב. הטכנולוגיה תישאר חזקה, ואנחנו נוכל להילחם גם מהאוויר והמודיעין והכל, אבל הוא יחזיר את צבא היבשה ואת יכולת ההכרעה, ויבטל את כל המושגים המכובסים האלה של ההרתעה והחלה, ובואו לא נתמודד איתן וכל מיני דברים כאלה. אז זה קודם כל שינוי קיצוני של הספינה. כשיגיע ראש שב"כ אחר, אז הוא יצטרף לספינה הזו ולשינוי. והאחיזה בקרקע חייבת להיות. אין מצב כזה שאתה לא יודע שבנו לך עיר מתחת לעזה. אין מצב כזה. זה אני מבין, אבל יש את החלק של בעצם מה שאפשר לניסיון הפיכה לקרות בכלל. אז אותם אנשים, הם כבר לא יראו את עצמם שומרי הסף. הם יראו את עצמם כדרג מבצע תחת ממשלה מכהנת. אנחנו לא באנו עכשיו להיות נגד הממשלה ולהיות שומרי הסף. האנשים צריכים להיות אנשים אחרים, כלומר הבחירה פה היא לא רק בחירה מקצועית. ראש שב"כ זה לא רק בחירה מקצועית, זה גם בחירה של אדם פרסונלית. שכן, שהדעות שלו, עכשיו אנשים יגידו, מה אתה בוחר לפי ימין ושמאל וזה? התשובה היא כן, כן, ככה מתנהלות ממשלות. עכשיו הוא לא חייב להיות איזה ימני קיצוני או משהו כזה, אבל הוא צריך להבין שהוא לא שומר הסף. הוא צריך להבין שהוא משרת את מדיניות הממשלה. הוא לא שומר הסף נגד הממשלה. ולכן חשוב מי זה האדם לא רק בהיבט המקצועי. ברגע שיש לך את השילוב הזה, של המקצועיות, עם תפיסה נכונה של איפה אתה נמצא במפה, הספינה הזאת מתחילה לזוז. ברור שנגד הספינה הזאת יהיה פה הפיכת עולם של מה שנקרא קפלן רבתי. כי הרי הם לא יכולים לאפשר כזה דבר.
אז יש פה אירוע שמבחינה ביטחונית יתחיל לזוז. אגב, אני בטוח שיש שינוי גם בעניין הזה של הדין הבינלאומי, החלטות משפטיות על הלחימה, לא יקבלו את זה כראה בקדש ומה שהיה עד עכשיו, שאפילו גם הסתתרו מאחורי זה, כי זה שירת את התפיסה. אסור ככה וככה, ואלה בלתי מעורבים, אחלה, פחות להילחם. אז יהיה משהו כזה שפחות, שיתעלמו מהם. וזה גם דרך אגב מתחבר לטראמפ. כי אם טראמפ מתייחס לבית הדין הבינלאומי בהאג בצורה כמו שהוא מתייחס, אז אנחנו יכולים גם זה. עכשיו הם יזעקו ורוצחים, ואתה יודע, אמירות קפלן למיניהם. לא. זה לשמור על חיי החיילים שלנו והאזרחים. זה למנוע את השביעי באוקטובר הבא. חייבים לעשות את זה. ולכן, אני לא אגיד בצורה קיצונית להתעלם לחלוטין מהפן המשפטי, אבל הם צריכים להיות למטה בסדר החשיבות של ההשפעה על כל פקודה, על כל תוכנית באשר תהיה. ואני חושב שזה גם אחד מהתפקידים של זמיר. להבין שהמפקדים צריכים לחזור להיות מפקדים. לא צמוד עורך דין בכל החלטה, ואני לא מדבר על הסתבכות אישית. אני מדבר על ניהול מלחמה, או אפילו המלחמה בין המלחמות, כמו שאומרים. אז זה השינוי. בהיבט המשפטי, אני לא רואה עוד את האור בקצה המנהרה. שזה לא הדבר שהכי מונע מהכל להשתחרר בכלל? תראה, אם זה יקרה מה שאמרתי בצד הביטחוני, שאתה מתעלם או זה המלצה, בסדר, מלווה אותך עכשיו דין בינלאומי, בתוך הצבא יש גוף כזה, אתה אומר, אוקיי, בסדר, הבנתי, אני כמפקד בחרתי לפעול, ככה וככה וככה. כן, להתחשב 20%, או להתחשב בכלל, זה יקרה לדעתי, כי אי אפשר להילחם בלי זה. הרי כל הנושא הזה של הדין הבינלאומי, זה חתיכת בדיחה. כי מה קורה? יש לך ארגון טרור, שמחזיק בתוך בתי חולים, בתי ילדים, גני, מה שאתה רוצה, מחזיק לך את כל תשתיות הטרור. איזה דין בינלאומי אתה רוצה לנהל פה? הרי איך שלא תסובב את זה, אתה תצא הרע. או שלא תתקוף את זה. תיתן לו לעשות את מה שהוא רוצה. שזה גם רע. כן. עכשיו האוכלוסייה שבויה בידיו, אוכלוסייה שלו שבויה בידיו, וכל תקיפה שלך, וגם אם תגיע קרקעית, בסוף אתה תאלץ להתמודד עם תושבים, שחלקם משתפי פעולה, וחלקם שבויים בידיים של המפלצות האלה, אז אתה נמצא במצב, אז איזה משמעות יש לדין הבינלאומי? קח אותו, זרוק אותו לפח ותתחיל להילחם. אתה מבין שאתה לא נלחם בצורה נורמלית, כי יש לך פה... אבל בתחום המשפטי יש את הדין הבינלאומי ויש את הדין הפנים-ישראלי, שזה סיפור אחר. הרבה יש תלונות על בעצם קושרים לחיילים את הידיים כביכול, בית המשפט. נכון, וגם מזה צריך... שם אתה אופטימי? כי את זה אני לא רואה משנה. אני אופטימי, כי אני התכוונתי לזה. כשדיברתי אז לא נתתי את הדוגמה כמלחמה, אבל זה בסוף מתחיל עם החייל וההנחיות הכי פשוטות לבצע ירי. אם היום יגידו להם, לא, מה פתאום, מה זאת אומרת מישהו יתקרב לגדר ואתם תרגו אותו. אז הגיע הזמן. לא לראות באוויר, ולא לשחק את המשחקים שהם לא מתאימים לארגון טרור רצחני. כשהארגון טרור הזה רואה שעכשיו 10 הרוגים באזור חיץ שאתה בחרת מול עוטף עזה, גמרנו, אף אחד לא נכנס. אבל כשאתה יורד באוויר, אז זה לאט לאט מתמסמס עם הזמן, ובסוף הוא על הגדר. ולכן, עם כל הכבוד לדברים האלה, עד לרמה של החייל הבודד, אתה לא יכול להתנהג ככה, ולכן ישימו את זה בצד. אני מקווה שהוא בכלל יפטר את הפצ"רית. אני חושב שזה שחיתות שסגן מבצע תחקיר למפקדת שלו. וזה שהרצי מאפשר את זה, זה חלק מהתרבות של הערכים שלו. כן, יש פה משבר ערכי בעיקר. בוודאי, כל המינויים שהוא עשה, זה משבר ערכי ברמה הכי בסיסית. כי בעצם מה אתה אומר? ואמר לי את זה בכיר מאוד במודיעין. אמר לי, אני מסתכל עליו, על בינדר, הוא היה ערכת מבצעים תת-אלוף, עכשיו הוא ראש אמ"ן, איך הוא יכול לבוא ולהגיד לי עכשיו משהו? להוציא איזו הערה, אחרי תחקיר של ערימות של מסמכים ושעות של דיונים, בסוף שמגיעים לסייפה ואומרים, אוקיי, מסקנות אישיות או כאלה דברים. לא שצריך נגד כולם, אבל נגיד איך הוא יכול? איך הוא יכול לבוא הוא יכול עכשיו לבוא ולהגיד לכמה נוגדת עזה, אתה מודח? או אני אעצור לך את הקידום לכמה שנים, כמו שעשו לבינטר, הוא לא יכול. הוא בעצמו שם. אז כמה נוגדת עזה כבר קיבל תפקיד ביחידה נוספת בחיל המודיעין, ומשחקים משחק שהוא לא קיבל את הקלף מינוי. אתה יודע כמה פעמים הייתי בתפקיד והקלף מינוי הגיע אחרי 5 חודשים? מי מסתכל על זה בכלל? אני כבר בתפקיד החדש.
וזו שחיתות. בעיניי זה שחיתות והרס של הערכים של צה"ל שגדלנו עליהם. אז אני מאמין שכן, שיש שינוי בכל הדבר הזה. לגבי המערכת המשפטית, שזה בג"ץ והפרקליטות, אנחנו בברוך קשה. יש פה אגוז שאף אחד לא יכול להתמודד איתו. זה מערכת מושחתת ורקובה. זאת אומרת, בג"ץ שממנה את עצמו, נשיא שממנה את עצמו בניגוד לחוק, זה אירוע... ההתנהלות שלהם מול המחבלים, מול נוח'בות, למול האירוע הזה של ארי ושל פלדשטיין, זה הזיה. כלומר, זו מערכת סגורה, אליטיסטית, שמאלנית, שלא ראויה בכלל למקום הזה. עכשיו, איך אתה מזיז את הסיפור הזה? הוא פשוט ממנה, וזהו. מחר יש טקס, והנה יש לך נשיא. וכל אלה שמתחתיו אומרים אמן. אז כל המערכת המשפט למטה, זה כבר, אתה יודע, תוריד את זה למחוזי ולשלום ולכל, ותראה את הפרקליטות והכל. איך אתה בכלל יכול לעקור את שורש הריקבון הזה? זה אירוע שאני לא בא מהעולם הזה, אני לא בקיא בו, ואני יודע שמתחילים להתגבש כל מיני רעיונות ויוזמות, ואני מאוד מאוד מקווה שזה יצליח. אז החיבור בין המערכת המשפט למערכת הצבאית בהקשר הזה, בהקשר של מציאת אשמים, עכשיו יותר קצת ברור לי בעקבות גם הדברים שאתה מתאר, של אותו קו שבעצם כולם שם שומרי סף בעיני עצמם. לכן אולי אין שום דין לאשמים במחדל של השביעי לעשירי. בוודאי, אם היית שואל את רונן כהן שלפני השביעי באוקטובר, לא היה לי מחשבות כאלה על ועדת חקירה ממלכתית שמשהו לא בסדר. היית אומר לי ממלכתי, סבבה, ממלכתי, לא... החוויה הזאת שחוויתי שהיא לא ביטחונית, היא דרך העיניים של הביטחון, של ארי ופלדשטיין, ומה שקרה שם עם בג"ץ, גרמה לי להבין שיש פה אירוע שאסור לסמוך עליהם. אסור לסמוך על השופטים האלה. התוצאה ידועה מראש. שיטת החקירה, לאיפה זה יגיע, המסקנות, הכל כתוב, אפשר לכתוב את זה, זה הכל סגור. ולכן אסור לתת להם להתנהל כך. צריך להקים ועדה, כמו שהמליץ ראש הממשלה, שיהיה גם באופוזיציה וגם בקואליציה, ואפשר לשים שופטים והכל, ולנהל ועדה כמו שצריך. שהיא תהיה ועדה הרבה יותר אמינה, והרבה יותר מקצועית. עכשיו, אני בגדול לא מאמין בסיפור הזה של ועדת החקירה. אני טוען שאנשים לא קראו את וינוגרד. אני הייתי נחקר בוינוגרד. לא פעם ולא פעמיים, אתה יודע, מצמידים לך את המיקרופון, מתמללים אותך, אתה לא יודע מה יהיה העתיד שלך. אני נחקרתי תחת כל הכותרת של תקיפות ומבצעים מיוחדים. זה היה החלק שלי בהכנה של המטה הכללי, זירת טרור למלחמה הזאת בחיזבאללה. הייתי שם 3 שנים לפני. אז חקרו אותי, אתה הולך עם הרמות של קלסרים, עגלות כאלה, כמו הזה של העורכי דין, ונחקר. מה יצא מוינוגרד? אתה מדבר על 2007, כן, המלחמה הייתה 2006, עד שיצאו המסקנות זה 2007 מתישהו. כלום. מה זאת אומרת כלום? לא יצא כלום. לא יישמו את המצב. כלום. עכשיו, כשאתה קורא את זה, אתה חושב שאתה קורא את השביעי באוקטובר. אם אני עכשיו מוחק לך את וינוגרד, ואני אומר לך, תקשיב, הייתה ועדת חקירה לשביעי באוקטובר כך, לא תדע לזהות. זה נפתח עם משבר האמון הקשה שצה"ל למול החברה הישראלית. יחסי ציבור לא יועילו יותר לצבא. אל תשתמשו בכל הדברים. צריך מהיסוד לא זה. צבא היבשה, הכל כתוב שם. מערכת יחסים, מטה כללים ממשלה, הכל כתוב שם. הכל נמצא שם. עכשיו, האם היה רמטכ"ל אחד, מישהו במטה הכללי, שלקח את מסקנות וינוגרד? אנחנו מדברים על כמה? 16 שנים, 15-16 שנים, עד האירוע של השביעי באוקטובר. אף אחד לא יישם כלום. לא רק שלא יישמו, המצב הלך ונהיה יותר גרוע. כלומר, עמוד צבא היבשה, עוד יותר החריבו אותו. ועוד כל מיני דוגמאות. כלומר, שום דבר לא טופל. כלום לא טופל. אז למה צריך את ועדת חקירה? בשביל להעיף רמטכ"ל? אין צורך. אחד הסיבות שאני מצאתי את עצמי מחוץ לצבא, זה היה שאמרתי שכל מספרי אחד צריכים ללכת הביתה. בתום המלחמה. ממש, בתחילת התחקירים. הייתי בוטה, כדרכי, וישבנו בחדר דיונים כזה בקומה של ראש אמ"ן, אז היה ידלין.
וסיכמנו את המלחמה סיכום ממש ראשוני. היו שם כל הבכירים של החיל. את האלופים, עלה מפקדי יחידות. ושהגיע תורי, אז אמרתי לו, אתה רואה את הים פה? רואים את הים, את התיכון. אמרתי לו, עוד מעט יבוא גל וישטוף אותך, יחד עם הרמטכ"ל, וכל מספרי אחד על איך שאתם ניהלתם את המלחמה הזו. אתם צריכים לקום מבחינה ערכית וללכת הביתה. אז הוא הראה לי מי הולך הביתה. וואו. וידעתי את זה. אמנם המשכתי וגם מומלצתי לקידום, וגם אחר כך עשיתי תפקיד כקצין מודיעין של פיקוד מרכז, ועוד לפני זה למדתי לתואר השני במב"ל, שזה בכללה של הבכירים, בכללה לביטחון לאומי, אבל זה היה ברור שאני לא יכול להימנות על הדרג הבכיר. האם ידלין היה ערכי, היה מקצועי, לקח אחריות והתפטר? הרי התוצאה של המלחמה הזאת היא הרסנית. מהמלחמה הזו חיזבאללה צמח לכוח הדואן של היום, וכל המערך של הרקטות והכל, כי 1701 זה לא ששווה את הנייר, כמו שתמיד אני אומר, שהוא חתום עליו. לא. האם אייזנקוט, ראש אגף המבצעים, היום מדברים על בסיוק, וזה היה אייזנקוט. למה הוא לא הלך הביתה? לא, זה השם, הוא השם, זה השם, אני נתתי, אני זה, פעילות התיק על אודי אדם. הדין קורה בפנים, קורה בתוך אם המסקנות של הוועדה, הן לא אישיות. הן לא היו אישיות אגב. וינוגרד לא הוציא מסקנות אישיות ואמר זה וזה וזה. דיבר על המהות שלה, זה, הוא לא רצה לגעת בזה. בסדר. זה גם מה שיקרה הפעם. יכול להיות. אז חלוץ, אגב, התפטר כלחץ ציבורי. לא בזה שעכשיו וינוגרד אמר לו ללכת הביתה. אבל כל מספרי אחד נשארו, והפכו להיות לימים, רמטכ"לים. תראה את בני גנץ, במלחמה הוא היה מפקד זרוע היבשה. אבל אודי אדם הספיק להיות כמה חודשים בפיקוד צפון. מי שהיה 3-4 שנים לפניו ובנה את כל הסיפור הזה, זה הוא. הוא לא ראה את עצמו כאחראי. לימים הפך להיות רמטכ"ל, כמו אייזנקוט. ולכן הדור הזה שדיברתי, אתה מבין למה דור המדבר אף פעם לא זה? הם לא רואים אין את הערכים של האחריות. מה בכלל, אני אחראי או הוא אחראי, לא אני. כשאתה אמרת בעצם שכל מספרי אחד צריכים ללכת הביתה, מי אתה חושב שבעצם לא קיבל את האמירה הזאת והעיף אותך? במקרה הקונקרטי הזה זה כמובן ידלין. כן, באופן אישי? אין ספק שמבחינתו זה היה קו אדום, זה גם נאמר בפומבי ליד כולם, וגם אני חשבתי ככה, ואני חשבתי שהוא צריך ללכת הביתה. לא, אבל הוא בעצם החזיר לך באופן אישי? אני לא נכנס כרגע עם זה, כי בסופו של דבר יש גם רמטכ"ל, ויש עוד כל מיני דברים. אין ספק שהוא היה אחד מאלה שהפעילו לחץ כבד, גם למנוע קידום, וגם לסכל כל דבר שהוא בכיוון של התפתחות של קריירה. איך זה מרגיש? דרך אגב טבעי. זה מערכת. אני חושב שזה נכון בכל מקום, בכל חברה עסקית, בכל גוף ציבורי, בממשלות, בצבא. אם אדם שנמצא בדרג הכפוף, הזוטר יותר, אומר לדרג למעלה לך הביתה, לא נתפס טוב בלשון המעטה. אני חושב שיש... אני לא מקבל את זה, אבל אני יכול להבין את הגישה הזו. אולי ארגונים דווקא שהכי מצליחים הם כאלו שיכולים לקבל את הביקורת הזאת. קשה לראות ככה באמת שאנשים שעומדים בעוצמה כזו, כמו ראש אמ"ן, שזה תפקיד עוצמתי מאוד, או ראש אגף המבצעים, כמו אייזנקוט, יוכלו לקבל כזה דבר. אני בתוך שעה נקראתי לסגן הרמטכ"ל, קפלינסקי, קפלן, שהיה גם מפקד שלי בעבר, גולני, אמר לי, שמעתי שאמרת שמספרי 1 צריכים לעוף הביתה, אז מה עם מספרי 2? הוא מחייך. הרי הוא יכול להיות רמטכ"ל, והמלחמה עשתה את שלה. אז אמרתי לו, זה החלטה שלך, החלטה אישית שלך. אני חושב שאין לזה סוף, כי אז תשאל מה זה מספרי 3. אז אני אמרתי רק מספרי 1, כי אני מאמין בזה. אגב, גם היום. אתה יכול להגיד, מה, סגן הרמטכ"ל לא אחראי כמו הרמטכ"ל, כמו הרצי? בוודאי, אבל אתה חייב לעצור את זה איפשהו, כי אחרת אתה לא תסיים עם העניין הזה. מה האחריות של מספרי 1 היום? מלאה. רמטכ"ל, ראש אגף המבצעים, ראש אמ"ן הלך כבר.
מפקד פיקוד צפון לדעתי. לא בגלל המלחמה, אלא בגלל המצב של הפיקוד ערב המלחמה. שזה בנס חיזבאללה לא כבש אותנו. מפקד פיקוד דרום כבר הודיע. אז כל השרשרת הזאת של מספרי אחד, או שב"כ, צריכים ללכת. מה באמת בנוגע לאשמה האישית שלהם? אחרי, אם אני לא טועה, דווקא במלחמת יום הכיפורים, שכאילו זה לא מפתיע בכלל, אבל התחושה האישית דובר עליה רבות, על איך הם בעצם הרגישו אותם אשמים במחדל. אני חושב שפה זה מקרה די דומה, בהקשר של, מהרבה מקרים, אבל בהרבה הקשרים, אבל בעיקר בהקשר של האחריות האישית. אני לא, אף אחד מאיתנו לא יכול להיכנס ללב של מישהו ולראות מה קורה שם באמת. אני לא התרשמתי ככה. כשהסתכלתי על הרצי, ואני אומר את זה עוד פעם בזהירות, כי אני לא יכול להיכנס לליבו. אבל כשראיתי את ההתנהלות, אני בסוף איך בן אדם שופט. אתה לא מכיר אותי, אני לא מכיר אותך, אז אנחנו שופטים אחד את השני באמצעות המעשים. בן אדם בסוף עושה משהו, אז אתה מבין שזה היה רצונו. וזו תפיסת עולמו, ואלו הערכים שלו. אז כשאני מסתכל על מה שהוא עשה, במהלך המלחמה הזו, עם המינויים, עם הסיפור של הפצ"רית, עם הסיפור של ארי בפלדשטיין וזה, אני לא רואה בן אדם שרואה את עצמו אחראי. אני מסתכל על תחקיר בארי, בעיניי מבזה, קודם כל שהוא שולח... התחקיר הראשון שיצא מיד אחרי המלחמה, כן. שהוא שולח דובר צה"ל שאין לו שום סמכות, ומי שעומד שם זה אומנם אלוף במילואים, אבל זה מילואים, לא מפקד פיקוד דרום, לא מפקד אוגדת עזה, לא רמטכ"ל, לא ראש אגף המבצעים, דובר צה"ל שהוא לא רלוונטי בכלל לאירוע. ובסוף אומרים שהחיילים למטה של היחידות המיוחדות, זה לא מריח כמו מישהו שמבין את גודל האחריות, ומה עומד לנגד עיניו בהיבט האישי שלו. אתה לא יכול, אם יש לך עזות פנים, עזות מצח, לעשות את מה שעשית עם המינוי הזה של ראש אמ"ן, אתה לא נמצא במקום הזה של ההבנה שאתה הובלת פה לטרגדיה, שאתה אחראי עליה, שאתה חתום עליה. גם התחקירים יצא עכשיו, ואין כותרת כזאת, שיש 4 תחקירי ליבה גדולים, ואז תתי תחקירים. אז אחד התחקירים זה לבדוק את הקונספציה מ-2018. אז תגיד, אתה רציני? אתה באת לספר בדיחה 2018, למה? בגלל הכספים הקטריים, לשם אתה חותר? בוא תתמודד עם דור המדבר. אני מוכן לשבת מולו. מול מי? מול הרצי? בוא נתמודד על דור המדבר. ניסית לדבר איתו? לא. לא היה לי איתו מעולם שום דבר. חושבים שבגלל שאני כל כך נוקשה ומדבר בצורה קיצונית, אנחנו היינו בעלי אותה דרגה כשהשתחררתי. הוא היה מפקד חטיבת צנחנים, ואני הייתי קצין המודיעין של פיקוד מרכז. היינו אפילו באותו פיקוד. אז לא היה לי איתו, עם הבן אדם כאדם, לא היה לי איתו שום דבר. וגם היום אגב, אני לא מסתכל על זה כזה, אני מסתכל עליו כאחד שהוא הרמטכ"ל. כאדם יכול להיות שהוא אדם נפלא, וזה נכון לכולם. אבל אתה שופט בן אדם בתפקיד ציבורי, כי הוא יושב שם, והוא הרמטכ"ל. חד משמעית. והרמטכ"ל מבחינה ערכית לא יכול להתנהל כפי שהוא התנהל. אבל אפשר הבהרה? כשאתה אומר בעצם שאתה לא רואה שהוא מרגיש את האחריות באופן אישי, אתה מתכוון שהוא לא סוחב איתו אשמה על היום הזה בכלל, או שזה הקשר של המינויים מעידים לי בעיקר על שהוא לא התפכח מהקונספציה, וזה אני פחות מצפה. המינויים זה לא קונספציה. המינויים האלה... זה לא להשאיר את אותו שומרי סף. זה עניין ערכי. זה עניין ערכי. לא, זה לא עניין של שומרי... יכול להיות שזה קשור איפשהו בתת מודע אצלו עמוק, אבל כשאני מסתכל על הדבר הזה, לא שאני חושב שהוא לא רואה את עצמו, והוא לא חש רגשות אשמה, והוא לא סוחב אחריו כל מיני דברים. אמרתי, אי אפשר להיכנס לליבו של אדם עד הסוף. אני חושב שהוא לא מבין את האירוע. עוד לא הצליח להבין את האירוע משתי בחינות. בחינה אחת, רמטכ"ל שקיבל הזדמנות, שאני לא בטוח שיש מישהו בעולם שהיה מקבל אותה, לתקן. לא, בוא נגיד שלשביעי באוקטובר את הנעשה אין להשיב, אבל לתקן זה אומר שאתה מסיים את האירוע בעזה בצורה אחרת לגמרי. וזה מה שאתה עושה.
אז אתה לא שם. ואחר כך מבחינה ערכית ומקצועית, ובסוף כל מה שדיברנו על המינויים וזה, אתה לא שם. אתה לא שם, אתה לא נמצא שם. האירוע של ארי ופלדשטיין, זה בדיחה, פגיעה בביטחון המדינה. המסמך הזה, זה הסיפור. זה בדיחה הרי. פתור את זה בתוך הצבא, תגמור עניין. אבל שאתה, יש לך רגשות כאלה ואחרות נגד ראש הממשלה, ואז אתה תופר את כל התיק הזה עם ראש השב"כ, אתה לא נמצא שם. אתה לא מבין מה היה על הכתפיים שלך ב7 באוקטובר. אתה עדיין לא התעוררת, ואני חושב שהוא לא התעורר עדיין. אם הוא העז לומר לפני רפיח, בוא נסגור את הסיפור, ניקח את החטופים ואת הכל, אז זה מה שמעניין אותך. מעניין אותך חטופים בלבד. שאין ספק שהם יקרים לליבנו והכל, אבל יש גם תפיסת ביטחון של מדינה. יש אסטרטגיה של מדינה שהיא מעל הכל, ושלא יקרה עוד פעם 7 באוקטובר, ואתה לא שם, הוא לא שם. העיסוק שלו בחיילים, זה גרפיטי, הוא ככה, וזה צעק שמע ישראל. אתה לא שם, אתה לא שם, אתה לא אחד שהבין את התפקיד שלך, ואת האחריות, ואת גודל השעה על הכתפיים שלך, ב7 באוקטובר, ואתה בעצם חטפת סתירת לחי, התעוררת והיית רמטכ"ל אחר בכל השנה. לא, אתה נהיית יותר גרוע ממה שהיית עוד קודם. אז מה זה אומר עליך? אז יכול להיות שהוא יסחוב רגשות אשמה כאלה ואחרות, אבל המעשים שלו מעידים שהוא עוד לא התעורר, והשורשים שלו נטועים עמוק במקום לא טוב, בלשון המעטה. אוקיי, אז לסיום אני אשמח לשאול על אותו דבר, על ראש השב"כ רונן בר. אתה חושב ששם יש איזושהי תחושה, התפכחות כלשהי, תחושת אשמה? אין ספק, אותו דבר, אני אומר על שניהם, אני לא חושב שרונן בר היה בעוצמה הזאת של הרצי מבחינת ההתנהלות שלו בשנה הזו. נכון שהוא שיתף פעולה בעניין הזה של ארי ופלדשטיין. האחריות פחות גדולה יש לו? לא, אני מתכוון מאז 7 באוקטובר ועד היום, אני חושב שהוא לא נמצא במקום של הרצי. במקום היותר טוב אני חושב שהוא נמצא. אין ספק שהוא רואה אשמה. הוא מבין שזה תהליך ארוך שלא התחיל אצלו. הרי בסוף האירוע של עיר שלמה מתחת לעזה זה גם נדב ארגמן. לפניו, שהוא יהיר לו פחות. אבל אני חושב שבתפיסת העולם שלו הוא עדיין רואה את עצמו כשומר סף. הוא עוד לא התעורר מהעניין הזה, איפה הוא צריך להיות. אגב, חלק מהעניין הזה של להתעורר, זה להבין שיש לך דרג מדיני שבעצם אתה כפוף אליו. אם יש לך דרג מדיני שאתה כפוף אליו, אתה גורם מבצע. אתה זרוע מבצעת. אני לא חושב שהוא הבין שהוא שם. זה גם בהצהרה הזאת של החקירה האחרונה, שאני עוד לא יודע מה התפתח עם כאילו קטר גייט, עוד בדיחה. כיף אנשי הביטחון הבכירים שניסו לעשות שם עסקים, והיו שם, והוא מטורף. ברמה של ראשי מערכת ביטחון, מוסד שב"כ, אמן, אז פתאום תופסים איזה שעיר לעזאזל על איזה קטר גייט, זה חתיכת בדיחה. הוא בשב"כ, הוא יודע כמה יוצא שב"כ מסתובבים במדינות ערב, לרבות קטר. אז זה מראה שהוא עוד לא יתעורר בסיפור הזה, וזה גם לא יקרה. כמו שאמרנו, אנשים שגדלים לאורך עשרות שנים בתפיסת עולם מסוימת, הם כבר לא יתעוררו. הראיה, אם אתה רוצה לסיום, זה לאו דווקא רונן בר, אלא דווקא אלו שהולכים להתמודד בפוליטיקה בבחירות הבאות. זה יאיר גולן. יאיר גולן שתופס עכשיו נפח במנדטים, וזה גנץ ואייזנקוט, בין אם הוא יחליף אותו, בין אם יתפצלו, בין אם הם יהיו ביחד. זה אנשים שאני רואה בהם אות קלון. ממש ככה, אות קלון. כלומר, אם אתם הבאתם את מדינת ישראל, את הצבא שלנו למצב הזה, לאורך שנים, נכון שכל אחד מכם יש לו את החלק שלו, אבל זה חבר'ה שהיו אלופים בכל מיני תפקידים. במטה הכללי, בפיקודים מרחביים, סגן רמטכ"ל, רמטכ"ל, אתה לא צונח להיות ישר רמטכ"ל. אם לא הבנתם שיש לכם פה חלק עצום במה שאני קורא דור המדבר,
קחו עוד קלון, לא כעוד קלון רשמית, כן? אלא אישית. ותלכו הביתה. אתם לא צריכים להנהיג מדינה. אתם לא ראויים להנהיג מדינה. אם הם לא הבינו את זה, ואתה רואה את היעירות שם, היא לא השתנתה. אז... כן. אולמרט שהיה פה, ממש הרגשתי את זה ממנו. כן, זכיחות כזאת. אתה מסכים שהוא גם קשור לזה או שלא? תראה, הוא לא היה אף פעם בעולם הביטחוני. הוא לא צמח שם. הוא פוליטיקאי הוא מדבר על ביטחון. עיריות, ואחר כך... כן. הוא מדבר על ביטחון. אגב, במלחמת לבנון השנייה, הוא אמנם לא כל כך הבין את סביבתו, דיברנו על היכרות האויב והכל, אבל הוא כן חתר למשהו יותר משמעותי. במלחמת לבנון השנייה אני הבנתי שבעצם לא הולך להיות אירוע יבשתי. בהמשך למה שדיברנו על התפיסה ודור המדבר ותפיסת ההרתעה והמלחמה מנגד עם אוויר במודיעין. ופניתי לחלוץ ביום הרביעי למלחמה ואמרתי לו, תשמע, מהרגע הזה אנחנו הולכים להידרדר וזה ייגמר לא טוב. הסתכל לי, על מה אתה מדבר? אנחנו מנצחים, 4 ימים תוקפים, אז אמר לו, תראה, אבל אני ראש זירת טרור, בנק המטרות לתקיפה בלבנון אצלי, והוא נגמר. אגב, בניגוד לאלפי המטרות שהיו במלחמה הזאת, אני נכנסתי למלחמה עם 200 מטרות. 4 ימים הכל אף נעלם. אמר לו, זהו, עכשיו אם אתה לא נכנס קרקעית, ואין לך יותר מה לתקוף, אז תתחיל לתקוף כל מיני קשרים, ואתה יודע, תשתיות כאלה קרקעיות, וגמר, הם יעירו רקטות יותר ויותר כל יום, ובסוף העורף ישבור אותנו. ומה אתה מציע? אז הלכנו לוועדת החוץ וביטחון, ואחרי זה, אז צחי הנגבי היה יושב ראש הוועדה, פינה לנו את החדר בצד, נכנסנו, וירון, לימים היום, מפקד פיקוד דרום, היה העוזר האישי שלו. ואז הוצאתי תצלום כזה וזה, ואמרתי לו שאנחנו צריכים לנחות בביירות, להשתלט על האזור של השדה תעופה, לעשות מבצע גדול. אמרתי לו, זה לא מבצע מיוחד, לא סיירת מטכ"ל, אוגדה. אוגדה 98, נוחתת כולה שם, ומשם נשים קודם כל דגל ישראל, ולצאת למבצעים בתוך הדחיה. חזקים באש וזה. ואמרתי לו, אל תפחד, זה כמו המטה הכללי בקריה. יהיה קצת לוחמים וזה, אבל לא... ואפשר לתת להם גיבוי, יש לנו היום יכולות אוויריות שאפשר לתת להם מיסוך כזה והכל. והוא גדל בחיל האוויר, הוא נבהל מהאירוע, וגם ירון אמר לו, מה, ישחטו אותם שהאווירו, וזה בקיצור. אני ניסיתי עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, בכל מיני דיוני מטכ"ל, והלכתי לאייזנקוט ודיברתי איתו ולקפלן, ובואו תתמכו ברעיון, ולא עבד. ובפעם הרביעית חמישית שהצגתי לו את זה, אז הוא צעק ככה, דפק על השולחן חזק, אמר לי, רונן, אתה לא מדבר יותר על ביירות, לא מעניין אותי, לא מהים, לא מהאוויר, לא תמצא לי איזה סמל אחר. אמרתי לו, זה לא סמל, זה נקרא בשפה הצבאית פשיטה אסטרטגית, שמשנה לך את כל המערכה, כי אתה לא רוצה בדרום לעשות תמרון. אמרתי, אתה רוצה באיזשהו מקום לסיים את המלחמה עם איזה אחיזה בקרקע? הוא אומר לי, לא רוצה בשום מקום אחיזה בקרקע. אז תמצא מקום אחר, וככה נולד בעלבק, מבצע חד וחלק. וגם אז, שהלכתי לשם, בחוסר רצון ובאכזבה, בניתי מבצע של 4-5 ימים. בשפה הצבאית זה נקרא סיר לחץ, כמו ביהודה ושומרון, שאתה סוגר עיר, ומתחיל להוציא את כל המחבלים, הורג אותם. זה מה שרציתי לעשות בבעלבק. וחיפשתי מפקד. התקשרתי לצ'יקו, אז חבר בזה, הוא לא היה זמין, ניסיתי לתפוס זה, בסוף פניתי לארז צוקרבן, שאז היה מפקד אוגדת פילויים, הוא הגיע לקריה עם הצוות שלו, ובנינו את כל התוכנית והצגנו אותה, וחלוץ נבהל, ואלה שסביבו, אפרופו אייזנקוט בכל, ופתאום, רגע, ארז, מה אתה עושה כאן? אתה בכלל במשימה של אוגדת פילויים, בעתודה בפיקוד צפון, עוף חזרה לפיקוד, והעבירו את האחריות לניצן אלון, ומאותו רגע זה הפך להיות מבצע מיוחד, ששעתיים בקרקע הולכים צוות סיירת מטכ"ל לבית חולים, לחפש את העטופים שלנו, את הגופות כבר של רגב וגולדווסר, וצוות אחד של שלדג לכיוון אחר, וניהלנו את המבצע הזה.
אבל לפני שניהלנו, היינו צריכים להציג אותו לראש הממשלה. והיינו מחוץ למשרד שלו, וכולם ככה מסתודדים, חלוץ וקפלן ואיזקות, במה יהיה, ואנחנו מדברים, הוא יאשר, הוא לא יאשר, הוא יאשר, הוא לא יאשר. נפצע בעומק, נכנסנו, אז חלוץ אומר לו, תשמע ראש הממשלה, אנחנו רוצים להציג לך משהו אחר, שעוד לא ראית, איזה מבצע מיוחד והכל, בעומק האויב, ורונן פה יציג לך את המודיעין. אז אני קם, אז עושה ככה, שב כאילו, מסתכל על כולם, הוא עושה להם ככה, תשחררו פה, כאילו את העניבה, באופן ציורי. אני רוצה להגיד לכם משהו, אני הרבה זמן מחכה שמישהו יבוא ויציג לי משהו קצת יותר נועז, משהו קצת יותר... אז אני מאשר את המבצע, בלי לראות אותו. עכשיו, אחרי שהשארתי את המבצע, תתחילו לדבר. ואז קמתי מחדש והתחלנו להציג את המבצע, אז זה ככה סיפור שמראה לך גם את הצבא שאני מדבר עליו, וגם ראש ממשלה, שאומנם לא הבין באויב, אבל באירוע הזה רצה. משם כבר התחילו סדרה של מבצעים מיוחדים, של השייטת באירוע צור שם, ועוד כל מיני דברים. מעניין. זה פתח את הסכר. כן. אבל... מפתיע. כן, כן. מפתיע. לא הכרתי אותו. כן. ככה הוא דיבר, אבל זה יותר מסר לצבא. כי בעצם, תחשוב איך צבא כופה על ראש הממשלה. דיברנו כל הזמן על נתניהו. דווקא אני אוהב שאנחנו מדברים על מישהו אחר. הרי מה בעצם חלוץ חשב? שהוא ימשיך להילחם מהאוויר כל השבועיים האלה, 3, וזהו, נגמור את הסיפור. ונלך לאיזה הסכם. ואתה מנסה להציע לו משהו שהוא לא מבצע מיוחד, אלא אירוע אסטרטגי שמשנה את כל פני המערכה. עכשיו, הוא יכל להגיד משהו אחר, לא סמל בזה. בוא נשנה את הזה, בוא נעשה תמרון בלבנון, בוא כן נלך לדרום ליטני, לא משנה מה. תעשה איזה משהו כזה. לא, התפיסה היא כל כך מקובעת של המלחמה מנגד, במיוחד אצל אחד בחיל האוויר, שמקבל גיבוי מידלין, שהוא עוד גידול של חיל האוויר. אין הבנה. אין הבנה למה היא מלחמה. ואז ראש הממשלה תקוע, כי בעצם הוא לא כל כך אוהב את ההצעה המדינית שהוגשה לו, והוא רוצה משהו יותר משופר, אבל אין לו מענה, אין לו מענה צבאי. אז גם באירוע הזה, אמנם הוא עשה את מה שהוא עשה, והוא אישר את המבצע הזה, אבל המבצע הזה היה מבצע טקטי. זה לא היה מבצע שמשנה פני מערכה. מרתק. זו תפיסת עולם. זה ממש מעניין. הכל התחבר גם יפה לסיפור הזה בסוף, כל מה שבעצם דיברנו עליו לפני. טוב, רונן כהן, ממש תודה שהתארחת, היה תענוג. היה מרתק. אני מקווה שכולם לקחו כמו שאני לקחתי. נתראה בפעמים הבאות. תודה.